שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו לזמן כנסת, כל ענייני הכנסת והפוליטיקה, מכאן אליכם בשעתיים הקרובות. ראש הממשלה נתניהו מזהיר שאנחנו כפסע מסגר מלא ומצהיר בפתח ישיבת הממשלה. אם לא נפעל עכשיו, נקבל מאות חולים קשים בשבועות הקרובים. מיד נעסוק בכל ההחלטות שהתקבלו בישיבת הממשלה שנערכה היום. מחאת העובדים והעובדות הסוציאליים, היום דיון בוועדה המיוחדת לעניין נגיף הקורונה, נעסוק כאן באולפן. בהרחבה כמובן, וגם ועדת חוקה, דנו ביקוני שבק, ובקשיים בימים האחרונים, אנשים שקיבלו המון הודעות, חוסר הבנה, מצוקה גדולה בקרב הציבור, נעסוק גם בזה, כל זה ועוד מגוון נושאים, כמובן ישיבות סיעה, האופוזיציה שוב תוקפת את הממשלה בענייני הקורונה, גם מליאת הכנסת נראה את הדיונים, יישארו עמנו בשעתיים הקרובות, שלום לאודי טנא, הרגילר. אהלן. מה קורה חברים? לא רע, ברוך השם. אנחנו ביציבים? קורונה? הדיבור היום בכנסת שהבחירות הן לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי. מה אתה אומר? כן, הגעתי לשם משם עכשיו, וזה הלך הרוח בתוך בין הסיעות. בחירות. לא סתם, כנראה ארי בטח יגיד את זה יותר טוב ממני, אבל החלו איומים כאלה ואחרים של גימל, על כן איום פרישה מהממשלה, על סגירה של ישיבה אצלנו בבני ברק. טוב לדעת שהם דואגים קצת לבני ברק בכללי, כי הם לא, איפה היו כל הארבעה חודשי קורונה. פתאום עכשיו כסגרו ישיבה. מה, אתה רוצה להגיד לי שבאמצע המשבר הזה אנשים בלי עבודה מחפשים אני אומר לך, כרגע במסדרונות הכנסת, די ברור לכולם, הסתובבתי היום כמעט יום שלם שם, די ברור לכולם שזה הכיוון, לא שאלה של אם, שאלה של מתי, לפני תקציב, אחרי תקציב, לא ברור מי ומה, אבל זה הכיוון. מה אתה אומר, ארי? אני קודם כל ראיתי שחקן חיזוק מהצמרת שהבאת לנו היום. הלל ביטון רוזן, שלום. ביטון רוזן, כן. הלל ביטון רוזן, תכף נדבר איתנו על קורונה. אבל תראי, אנחנו התרגלנו שבממשלות נתניהו תמיד כאילו, בגלל שאני חושב שנוצר משהו עם נתניהו שקצת לא יודעים לפרשן אותו. זאת אומרת, הוא בסוף כנראה קצת חושב כמה צעדים קדימה על פני כל יתר השחקנים האחרים במגרש, ולכן נוטים הרבה פעמים לקונספירציות. למשל, טיפול, לא טיפול, יהיה סיפוח, לא יהיה סיפוח, כן יהיה זה, לא יהיה זה. בוא נחכה. זה תמיד מעניין, אבל. אני אגיד לך רק במילה, אני אגיד לך מה אנחנו בוודאות יודעים על נתניהו, שכאילו גם כשהוא אומר משהו זה לא קורה בזמן, אז הזמן שאת יודעת שזה יכול לדוגמה, לדוגמה, יש לו ריבונות למשל. חן אל-אחמר, בואי, אני רוצה להגיד לך משהו על חן אל-אחמר. לא מפונה, הבכירים בממשלה יודעים למה זה לא מפונה, וכולם תוקפים את נתניהו להורות שהם יודעים. כולל ליברמן ובנט וכולם. נכון, ואפרופו, אנחנו מדברים כל הזמן על החלת ריבונות, וזה גם חלק ממה שמן הסתם נעסוק בו בהמשך. ריבונות של מדינת ישראל פה, אנחנו מצאים פה בירושלים 20 דקות נסיעה מכאן, ריבונות נותנים לחבורה של פרחחים, ולא משנה מי זה היה, נותנים להם להשתלט על ציר אולי הכי מרכזי שיש במדינת ישראל, על כביש אחד, מדברים על ריבונות, ריבונו של עולם. זה הריבונות. נכון. ואיפה, זה בכלל לא שאלה של ימין ושמאל, זה שאלה של אם אנחנו רוצים לשלוט פה או לא. טוב, בואו נראה את יאיר לפיד בישיבת סיעה היום, דברים שהוא אמר, חבר הכנסת לפיד. במקום מסיבות עיתונאים נפוחות, צריך כל יום 2-3 דקות במעדורה עם הנחיות ברורות ובהירות שכולנו נביא. אם זה יימשך ככה, זה ייגמר רע. תהיה פה אלימות ברחובות. אני מקווה שאני טועה, אני מקווה שאני אתבדה, אבל אני חושש מאלימות. אם לא ייתנו לעצמאים דמי אבטלה, אם לא ייתנו לאנשים לקזז את ההפסדים של 2020 מהרווחים של 2019, אם לא יפתחו את ענף אירועים, אם לא יהיה תאריך יעד לפתיחת השמיים, אם לא תהיה תוכנית לאומית לחזרה לעבודה של המובטלים, אז תהיה אלימות. אנשים זועמים והם זועמים בצדק. הממשלה הזו גם מושחתת וגם לא יעילה. היא נכשלה לחלוטין. אנחנו באמצע משבר, במצבי משבר, אם משהו לא עובד, מחליפים אותו מהר ובלי יסוסים. את הממשלה הזו צריך להוציא לחלט. טוב. מאיים באלימות, חבר הכנסת לפיד, יושב ראש האופוזיציה. הוא אומר שתהיה פה אלימות. בואו תשמעו קוריוז. אתמול הוא התראיין בוועידת מעריב אצל בן כספית, אצל עיתונאי בן כספית, והוא התראיין על כל מיני נושאים, זה רעיון של איזה רבע של 20 דקות, ובסוף הרעיון אומר לו בן כספית, אם אתה עיתונאי, מה הכותרת שאתה מוציא מהרעיון הזה? אומר לו יאיר לפיד, ככה מגרד בראש, אומר, לא יודע, אני לא עיתונאי, אני פוליטיקאי, ואז בן כספית אומר לו, אני יוציא מהרעיון הזה כותרת ש... אם לא יטופל המשבר, תהיה אלימות ברחובות.
זה מה שהיה אתמול. הגולם קם על יוצרו, והיום יאיר לפיד בישיבת סיעה הפך להיות דובר של בן כספית, לפי מה שאת אומרת. לא, הוא אמר את הדברים, כן? רק, בוא נגיד, בן כספית שם לו את המרקר, בוא נגיד. טוב, זה פשוט מדהים לראות את זה כל פעם מחדש. אנחנו אומרים איזה הפינה, פניני יאיר לפיד כל פעם. אז עכשיו הוא מאיים על אלימות ברחובות, באמת, אתה יושב ראש אופוזיציה. להזכירך, אתה אחד משבעת סמלי השלטון שיש במדינת ישראל. כן. מאבטחים אותו. זאת אומרת, אתה בן אדם שאמורים להקשיב לדעתו. מה אתה רוצה? אתה רוצה פה אנרכיה? זה לגיטימי שיושב ראש אופוזיציה, גם שזו אופוזיציה חלשה, שהוא ירצה להפיל את הממשלה. זה תפקידו, זה מהותו, זה מה, בשביל זה, לצורך זה הוא נבחר, בשביל להשמיע את הקול של זעקת העם מהצד השני. אבל לבוא ולקרוא לאלימות, מה היה קורה אם מישהו חס וחלילה מהימין, אם לא יצויר שיושב ראש האופוזיציה היה בנימין נתניהו, כל מן דעו, ממפלגת ימין כזו או אחרת, היו צועקים פה הסתה, היו צועקים פה איום ברצח, הבטחה וכולי. אני קצת קשה לי עם האיומי סרק האלה, אם הוא באמת באמת אכפת ליאיר לפיד, ואני רוצה להאמין שהוא יודע מה ישראלי בעיניו, אז אני מקווה שהוא יודע... שאלה אם הוא רוצה פה מה שישראלי או מה שקורה בארצות הברית, זו השאלה. הוא רוצה בעיקר להרוויח את השתי דקות זמן על המסך, כמו שהוא אמר, הוא קיבל למישהו אחר, אבל כנראה שהוא צריך את זה לעצמו. כן. טוב, תראי, יאיר לפיד הוא אחד השחקנים המנוסים על המגרש לא בליגה של ביבי, בליגה, במה שנקרא בליגה הלאומית, או באיזושהי הקבלה. ליד הפועל נס ציונה. דרך ב' כזה. נס ציונה, אשדוד. אבל שזה בערך כל המגרש הפוליטי, ושם הוא בהחלט שחקן מצטיין. הבעיה שלי עם יאיר לפיד, ובכלל, זה בכלל תופעה שמאפיינת כרגע את המערכת, זה שכאילו הוא לא יצירתי. זאת אומרת, בסוף הוא כאילו הולך בלופ שאנחנו רואים את כל השמאל הולך לפיו. זאת אומרת, הוא הפסיד, ולכן הוא בעצם, מה שנקרא, שורף את כל הקשרים, שורף את המועדון. כן. כל פעם זה מקצין שלב. זאת אומרת, היה לנו את השלב שכבר עברנו את הדמוקרטיה, נכנסנו לדיקטטורה, למשפחה למלוכה וכדומה, ועכשיו בעצם זה כאילו השלב הבא של אלימות ברחובות. עכשיו, זה לא יצירתי, כי אנחנו רואים את זה בארצות הברית, אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות אחרים, ולכן הציפייה מיאיר לפיד... כשאתה רואה מוקדים כל כך רבים של מחאת הדגלים השחורים, בדיוק, בסוף השבוע, אבל... אתה מבין שלשם הם רוצים בדיוק, ללכת. בדיוק, אבל יאיר לפיד, באמת, יאיר, אתה הרבה יותר יפה מג'ו ביידן, אתה הרבה יותר מרשים מכל האחרים. אבל גם יותר חכם מג'ו ביידן. טלוויזיה שיערה זרד, כאילו באמת, יש את טלוויזיה שגם יערה רוצה ללמוד ממך, וכאילו קצת, יש בול, בדיוק. יש בול, מבחינתי יאיר לפיד הוא מחולל סיסמאות ברמה מאוד גבוהה, אבל מה זה מהגמות כבר? מהגבוהות ביותר, כן, כאילו. כן, כן, כן. אתם זוכרים את ההשוואה לאיקאה. טוב, בואו נראה דברים שכותב בוגי יעלון, חבר הכנסת בוגי יעלון. כן, המשבר הבריאותי התפתח למשבר כלכלי וחברתי, אזרחים מגיעים לכלל ייאוש, נכון היה לסגור ענפים רבים במשק, טה-טה-טה-טה-טה, במקביל לתת מענה ראוי למובטלים, טה-טה-טה-טה-טה. נתניהו הסתכל במראה, אנשים מתים בגלל כישלונך בניהול המשבר, ובעיקר משום שאתה מכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלך, ולא על פי האינטרס הלאומי. בעצם אומר יעלון, אנשים מתים בגלל כישלונך בניהול המשבר, אומר את זה לראש הממשלה נתניהו. וזה... במקרה, ביום שלפיד מדבר על אנרכיה ואלימות ברחובות. האיש שסולק מהליכוד, האיש שהפך את אורו בצורה הכי מדהימה שיש, רמטכ"ל, הרי אני רואה כל הודעה לתקשורת שיוצאת, שר הביטחון לשעבר והרמטכ"ל, ושוכחים להוסיף, זה שכמעט הרים פה ממשלה עם הרשימה המשותפת תומכת הטרור. היהפוך קושי אורו, זה כנראה המקרה, בוגי אדם שבעבר שלו היה לו המון זכויות, ההווה שלו כנראה קצת לא ברור, הוא עדיין לא כל כך הצליח למצב את עצמו. אני מבין גם את הרצון לנסות ולייצר כותרות, כי כמו שדיברנו קודם, אופוזיציה זה מטרתה, ובמיוחד שאתה כינור, אמרת הרי קודם כינור שלישי, נס ציונה באשדוד, בלאומית, לא יודע מה, בני סכנין, אין לו מושג מה, איפה הוא בוגי... אל תתעסקו לי פה עם נס ציונה. בוגי... לא, אנחנו כולנו עדי בית"ר לפני הכל. אין פה שאלה. אני אומר, הוא עדיין לא יודע איפה הוא מצב את עצמו בתוך הנקודה הזאת, וזה מאוד מאוד עצוב, כי אתה מצפה מבן אדם ש... היה בתפקיד, אולי הכי, תפקיד, בטח תפקיד השר, הכי חשוב שיש למדינת ישראל להציע, מוצא את עצמו כאחרון הפוליטיקאים מהספסלים האחוריים, מטנף על כל מה שזז, והוא וכנראה הלך הזרזיר אצל ההורים. הוא לא מצליח להרים את הצוללות, הוא לא מצליח. בינתיים הצוללות שוקעות, הוא כנראה נמצא... הוא לא מצליח להרים את סיפור הצוללות, תעזרו לו. הוא כנראה נמצא בתוכם, אני לא יודע. יכול להיות שבגלל זה שלחו את תת-אלוף הסקל משבוע שעבר, מההפגנות לבוא ולנסות, זה ברור שכל המהלכים המתוזמנים האלה. זה לא מחזיק מים.
טוב, ראיתי כאילו, לא יודע, מדברים עוד על פעם על בוגי, וסתם בא לי קודם כל קצת שחק בשיער שלי כזה, משהו שאני יכול ובוגי לא. זה בגלל יאיר לפיד, זה לא בגלל זה. תראה, אני באמת לא יודע מאיפה לקחת את זה, כאילו אם זה מחוסר היצירתיות שדיברנו קודם, ואצל בוגי אתה ממש רואה ראש בקיר, כאילו עם הסיסמאות שחוזרות ורק מחריפות, וכאילו אתה לא מוצא קהל חדש לדבר הזה. אבל בלקאוט על הדבר שאני רוצה להגיד לך לבוגי, תראי, יש אנחנו, אני חרדי. חרדי. ואנחנו כדי לא עשינו צבא, את יודעת, לא נעים, אבל בערוץ 20 אסור להגיד. זה משתנה, ברוך השם. אבל מה שכן, יש, את יודעת, אז כאילו יש את הדיסוננס הזה מול קצינים, מצד אחד יש איזושהי הערצת יתר, מצד שני, כאילו, את יודעת, בכל זאת אנחנו צריכים... אתה מעריץ אותי בתוך קצין במילואים, שאני יודע. לגמרי. מצד שני, אנחנו צריכים, את יודעת, גם, את יודעת, למצוא איזשהו, בכל זאת להמעיט מרקם. והמכנה המשותף הזה יצר עם הערבים איזשהו דיבור על שפתאום החרדים הבינו שהם התחילו להאמין באלוהים, סליחה, באלוקים. מדוע? כי אחרי שהם ראו את אותם רמטכ"לים, את אותם רמטכ"לים ואת אותם קצינים, את יודעת, בוועדות, והם ראו עד כמה הם קטני אישיות, הם אמרו, וואלה, יש אלוהים. זה לא על הצבא, אבל אני ממשיך את מה שאתה אומר. היום עברתי בדרכי לאולפן, עברתי דרך... עבר דרך קומת הסיעות, ראיתי שם את הדלת הפתוחה, ישיבה, צייה מצ'וקמקת וקטנה של מפלגת העבודה מרץ. למה? אתה דורך על הפתעים בשידור, אין להם איך להתגונן. תני לי דקה ליהנות מזה, ואני ראיתי שם איזה רמטכ"ל אחד שזיהה תהליכים, שם הוא יושב בתור חבר כנסת, ואתה אומר לעצמך בסופו של דבר, ברוך השם, אנחנו, אתה אומר, אמרת, חרדים מאמינים באלוהים, לא, בסופו של דבר רמטכ"לים, הוכיחו את עצמם, שרי הביטחון הכי טובים שהיו למדינת ישראל לא היו רמטכ"לים. אתה לא צריך להיות רמטכ"ל בשביל להיות מדינאי טוב, ואתה יכול, אין פה בכלל שאלה, אמיר פרץ עשה את כיפת ברזל, והוא לדעתי היה קצין אפסנאות, אין פה שאלה בכלל. אודי, אני מעלה את השאלה, למה בוגי ויאיר, שמדברים על אלימות ומדברים על זה, בוגי אומר שנתניהו, הכישלון שלו אחראי על מתים וכו'. למה? שזה פייק, כמובן. כמובן שזה פייק, וזה מטונף, וזה מתואב, ואני זוכרים שאת בוגי בתקופת הבחירות, הוא השתמש בשורש ב' ג' ד' לגבי הצוללות ונתניהו. אנחנו זוכרים הכל, ואנחנו זוכרים מה נהיה מיילון. אני שואלת, אם אתם רציניים, ואתם אומרים שנתניהו לא עוסק בקורונה וזה, בואו, תביאו הצעות, תביאו תוכנית עבודה, תעשו משהו, אין, שום דבר. לצורך העניין, נפתלי בנט. שנייה, הכל ציני, רגע, שנייה, לפני בנט. הכל ציני, הכל נמוך, הכל רדוד, ורק כל הזמן כאילו לנסות לתת בוקסים או צביטות קטנות מהיציאה. נכון, אני אומר, את צודקת לחלוטין בנקודה הזאת, ונפתלי בנט, אפרופו, נעסוק בקבינט הקורונה האזרחי. אבל הרים את הקבינט קורונה אזרחי. נעסוק בזה, זה מעניין. ברור שזה פוליטי, אין פה שאלה בכלל, הוא, לעומת אחרים, קם ועשה. טוב. אפשר לאהוב, לא אוהב את זה, אבל בן אדם, טוב. עשה. הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום. מה אנחנו יכולים להגיד על דברים שהיו היום בוועדת שרים, ויש לנו גם דברים שנתניהו אומר, אולי קודם נראה אותם, אז בואו נראה אותם קודם, כן. אוקיי, עוד רגע נראה אותם, בסדר. קודם נעדכן שהיום בשעה 8 שר הבריאות בעצם יצא בהצהרה לתקשורת, במשרד הבריאות כאן בירושלים, ביחד עם בכירי המשרד. כרגע נתניהו לא אמור לקחת חלק באותה מסיבת עיתונאים. זהו, אז 816 חולים. מוזר שנתניהו לא לוקח חלק. כן, יכול להיות שזה מוזר, ויכול להיות שגם באיזשהו מקום יש ביקורת ציבורית על התנהלותו של שר הבריאות, ואולי באמת מהמקום הזה דווקא רוצים לתת לו יותר את הפרונט בתור מי שמנהל את המערכה. ברצינות. או שמה, נתניהו לא... נתניהו נותן פרונט לשרים. או שנתניהו לא רוצה להיות זה שמבשר את אותם בשורות איוב לציבור בשידור חי. אוקיי, אני אבדוק את זה לדעת... אוקיי, בסדר. מעניין. בסדר. מעניין למה לא. מעניין. אז כן, אז באמת, כמו שאמרת, ראש הממשלה אומר, אנחנו פסע מסגר מלא, והוא בהחלט צודק. הלך הרוח היה שאנשי משרד הבריאות אמרו היום בישיבת הממשלה, זה או שעכשיו נאשר הגבלות יחסית חמורות, או שבשבוע הבא נצטרך לאשר סגר מלא. כל זאת לאור הערכות מצב שמדברים על מאות חולים קשים כבר בשבועות הקרובים. האופטימים אומרים תוך שבועיים, אבל המספרים לא מפסיקים לעלות ולעלות. אז מבחינת פרטים, מה שהוחלט ויובא בעצם הצבעה בממשלה, את הדברים הבאים, מסעדות, 20 איש בחלק הפנימי, 30 בחוץ, סגירת חדרי כושר בריכות ציבוריות מיידי, מלונות יפעלו ללא ברים ומועדונים, ביטול קייטנות מכיתות ה', זה עדיין נתון לאיזשהו שיקול דעה, אולי יאשרו את זה בקפסולות, אוטובוסים עד 20 נוסעים באוטובוסים, חלונות פתוחים ללא מזגן, בתי תפילה 19 איש, מגזר ציבורי העברת 30% מהעובדים לעבודה מהבית,
מירי רגב, שרת התחבורה, לוחצת שכן לא יהיה איזושהי רגרסיה חמורה מדי בתחבורה הציבורית, מה שקשור לרכבות ואוטובוסים. כן, אתה יודע שבאיזשהו מקום, אמרת את זה בדרך אגב, אבל 20 נוסעים באוטובוס בלי מזגן ביולי, כאילו זה, זאת אומרת, אנחנו במדינת ישראל, אנחנו לא נמצאים בנורווגיה. אוקיי. ואני קיבלתי את ההודעה שארגון נהגי האוטובוסים שמייצג את הציבור הזה, הוציא. אתה מבין שזה פשוט לא ריאלי. גורמים לאנשים למות מחום, ומי האנשים שנוסעים בכלל? תכף אני אשיב לדברים שאתה אומר, כי הדעה שלי במקרה הזה היא ברורה לגמרי. אז כל הדברים האלה בעצם כפופים. זה אושר על ידי הממשלה, ועכשיו צריך להיות מאושר על ידי הכנסת. אתה מבין. אז יש איזשהו בלגן גדול, האם החל מהערב, זה לא בלגן, זה אוזלת יד, זה כישלון של תפקוד. תקשיב, דברים ששמעתי מאחד מהשרים, שאומר, ביום חמישי רצינו לאשר דברים, פתאום זה היה דברים שעלו בקבינט הקורונה, פתאום נתניהו מבין שהוא צריך את הממשלה. אוקיי, כינוס דחוף של הממשלה, מכנסים את הממשלה, מחליטים להעביר את הדברים, אומרים, רגע, צריך שיעבור לכנסת. מחכים עד יום ראשון שני שיעבור בכנסת. אז יש לי כנראה בשורה עבורך, ייתכן. אוזלת יד של התפקול הזה. יושב ראש הכנסת... עדיף ממשלת מעבר בעניין הזה. לגמרי. יושב ראש הכנסת מוציא הודעה. ולא ממשלת צעצוע, כמו ששאמרת. יושב ראש הכנסת יריב לוין מוציא הודעה לראשי הסיעות, שייתכן שכבר היום הם יידרשו להצביע בקריאה ראשונה, שנייה ושלישית, על חוק קורונה, חוק מורחב, שבעצם מסמיך את ידי הממשלה לקבל החלטות, ללא החלטה בכנסת. באשר לדברים שאודי כאן אומר, אני העליתי היום טור דעה בערוץ 20, וכל המומחים שמתעסקים בקורונה אומרים חד משמעית, או שנלך לסגר בטוב, או שנלך ברע. ברע זה הלכת לא עלינו כמו שהיה באיטליה ובספרד. אנחנו לא רוצים להגיע לשם, המרחק הוא לא גדול יחסית מהנקודה שאנחנו נמצאים בה היום. הנה, אנחנו רואים את הדברים, הטבלה שמפרסם היום משרד הבריאות, רמת סיכון נמוכה, למשל, משלוחי אוכל, פעילות פיזית בחוץ. אגב, למה השתרבב שם בילוי בקזינו? אתה יכול להגיד לנו, הלל, רמת סיכון בינונית, בילוי בקזינו? זה היה נראה כאילו הם העתיקו את זה במקום אחר, בחול או משהו. רמת סיכון גבוהה, שים לב, השתתפות בהצגה או קונצרט. מה זה אומר בפועל? ברגע שאתה אומר רמת סיכון גבוהה, השתתפות בהצגה או קונצרט, הרי אנחנו יודעים מי משתתפים באירועים האלה, בדרך כלל אוכלוסייה בסיכון. גזר דין מוות על כל אירועי, כל ההיכלי התרבות, המופעים וכו'. זה אומר שאנשים פשוט לא יגיעו, והם פשוט, בילוי באצטדיון ספורט גם, גזר דין מוות על המקומות האלה, גם הפאבים ירדו, גם מסיבה. אני לא אומרת מה נכון, לא נכון, אני אומרת שכרגע, אפשר, סיר, אני אומרת שכרגע, פשוט אנחנו הולכים למצב שהכלכלה תהיה, היא כבר עכשיו קטסטרופה, אנחנו הולכים למצב הרבה יותר גרוע, ונגיד את זה שוב פה, כמו שאנחנו אומרים כל יום, אין מענה מספק משר האוצר ומפקידי האוצר, הכסף לא זורם לציבור, הבטחות של ראש הממשלה נתניהו ושל שר האוצר שהובטחו, נאמרו לבעלי עסקים ובעלי עסקים קטנים ובינוניים, אתם תקבלו סכום כזה וכזה, שמנו 5 מיליארד קרן והכסף לא עבר. והכסף לא עבר, אמר את זה שר ישראל כץ בשבוע שעבר, מתוך 5 מיליארד, גיליתי שעבר 1.6 מיליארד. למה? כן. כי היו תנאים של משרד האוצר. ככה זה לא יכול להמשיך. אז כמובן שכל מה שאת אומרת, את צודקת, אני רק אעדכן ששר הבריאות אומר ממש עכשיו, הבהרה, אולמות, ברים ושאר הדברים האלה סגורים מיידית. שוב פעם, לפי מה שאני יודע, זה דרוש אישור הכנסת, אבל זה איזושהי הבהרה. מי שמתחתן היום לצורך העניין? אז מבחינתו זה מיידית. אני, לפי מה שאני הבנתי... זה חייל במילואים שמתחתן היום. תגיד לחייל במילואים שהוא מסכן את כל האורחים שלו, וזה לא בדיחה. יאושר עד 50, לדעתי לא ינחיתו על אנשים שעתיים שלוש לפני חופה. חבר'ה, באשר לשאלה שלך, יערה. חשוב להבין שמשבר הקורונה הוא משבר גלובלי. זה כן. לא משהו שרק מדינת ישראל מתמודדת איתו. ברור. יחד עם זאת, גם במדינות שלא היה סגר, כדוגמת שוודיה, יפן, יש שם משבר כלכלי לא פשוט. כל עוד הקורונה תהיה איתנו, כל עוד הקורונה תמשיך להדביק אנשים, וכמו שנתניהו אמר, אקורדיאון, פעם יהיה יותר חמור, פעם פחות חמור, יהיה פה משבר כלכלי גדול ותהיה פה אבטלה גדולה. לכן צריך למגר את הקורונה. הדבר היחיד שממגר קורונה זה סגר. עובדתית, לא יכול לעשות אין איך להתמודד עם זה. אם אתה עושה סגר, אז אתה משבית את העסקים. נכון. מעדיף להשבית אותם חצי במשך שנה, שנתיים, או להשבית אותם שבועיים, שלוש, ולצאת למצב כמו שאיטליה וספרד יצא ממנו. כשנתניהו מדבר על אקורדיון, אז הוא לא מדבר על סגר מוחלט, הוא מדבר על סגרים נקודתיים וחוזרים וזה. עכשיו, תראה, אם הייתי תמימה וזה, אז הייתי אומרת לך, אתה צודק, יאללה, נסגור וזה. אבל אני רואה את ההתנהלות של השר כץ בחודש האחרון. לא סתם אני מעבירה ביקורת, אני רואה את הדברים. אני רואה שהוא מדבר על קרן של 6 מיליארד שהרוב עבר לאדון ויזל וחבריו.
בסדר, ויזל קיבל 16 מיליון, ואחרי זה ויזל מחלק דיווידנד של 49 מיליון, ואחרי זה הוא אמר שהוא מבטר, והוא מתנצל, וכו' וכו' וכו', ואתמול ראיתי, סליחה שנייה, ואתמול ראיתי את הלפרין, כן? הלפרין אומר שאין לו איך, הוא לא מצליח לתפקד ולהתנהל, והוא באמת, כאילו, אתה יודע, אנחנו רואים, אנחנו מראיינים פה מדי יום בעלי עסקים, ובעלי עסקים בינוניים וקטנים. זה קשה, זה צעקה. עכשיו, אני אגיד לך מה יותר מטריד אותי. אנחנו חיים פה בשני עולמות. יש פה עולם של מגזר עסקי שנענק, שקורס תחת העול, שלא מצליח לשלם שכר דירה ולא מצליח לשלם חשבון חשמל, ואלה אנשים שמשלמים הון על ביטוח לאומי ומס הכנסה במשך שנים, זה עולם אחד. ועולם מקביל שמתנהל בתוך מדינת ישראל, של המגזר הציבורי, שהם חיים באיזה עולם אחר, ואני לא מדברת על העובדים הסוציאליים שתכף יתארחו פה, ואני לא מדברת על אנשי הוראה, נשות ואנשי הוראה שהם באמת לא מרוויחים המון כסף, אני מדברת על אלה שמרוויחים את ה-30,000 פלוס, ואף אחד לא חותך להם בתקציב, והם יושבים על משרות עשרות שנים, ובעלי פנסיות תקציביות, וישב פה חבר הכנסת עוזי דיין, בשבוע שעבר ואמר, אני מקבל משכורת מהכנסת ופנסיה תקציבית. אני לא רוצה לקבל את שני אלה, מבחינתי לחתוך, אבל אין לו שותפים בעניין הזה בכנסת ישראל ובממשלה. רוצה שר האוצר, תחתוך בפנסיה תקציביות, תחסוך בסכומים הגבוהים שאנשים מקבלים, אל תעשה בדיחה מהציבור, ותראה, ושוב אני אגיד, שני עולמות. אחד, שמן מאוד, ציבורי, תקשיב, מסתובבים פה כאילו הם חיים בסרט. ראיתי את מרים נור, נשיאת העליון לשעבר, בראיון, מגנה על בית המשפט העליון, בראיון אצל רינה מצליח. תשאל אותה רינה מצליח, תגידו, אתם שמדברים כל היום, מחנכים את הציבור, למה אתם לא קמים ואומרים, אנחנו מוותרים על הפנסיות שלנו? שרה, הענקיות. משהו. הענקיות, תחתכו. למה אתם לא קמים ומוותרים על זה? לא. הם, כל הם יטיפו לנו מוסר, יחנכו את הציבור, יגידו לנו מה אנחנו לא עושים בסדר ומה כן בסדר. שאת עצמך תחילה לא. זה הבושה של ישראל כץ גם, וכמובן מעליו ראש הממשלה שחייב לטפל בזה. יש לי הרבה מה להגיד, אני אנסה לעשות את זה בקצרה. מנהיגות משמעותה זה לא פופוליזם. זה לקבל החלטות קשות לטובת הציבור. כרגע יש שתי החלטות שצריכות להתקבל. אחת, הכרזה על מצב חירום לאומי, שברגע שמכריזים יש כל מיני השלכות מבחינת פיצויים וסל להטבות משמעותי, כמו במלחמה. אנחנו עכשיו נלחמים באויב שאנחנו לא רואים אותו בעין. זה אחד. שניים, צריך לסגור את המשק. עובדתית, בכל מדינה שסגרו, הצליחו למגר את הקורונה. ליל, בחודש הראשון. אם אנחנו לא נסגור, יערה, הדבר היחיד שיקרה, אז אנחנו נרד למצב של 70, 80, 100 נדבקים, נעלה לאזור 1,000-2,000 נדבקים. בחודש הראשון אתה יכול לשרוד, בחודש השני יכול לשרוד, בחודש השלישי והרביעי, חלילה, שלא נדע, אנחנו כבר ברביעי. אנחנו כבר ברביעי, אנשים לא קיבלו מסור דבר חודשים. חודשיים וחצי מתוכם לא הסגר. אנשים לא התאוששו. חבר'ה, בעולם התיירות ועולם האירועים יש אנשים של עובדים 3-4 חודשים. החיים השתנו, עכשיו. עד שאין חיסון. עכשיו, אנחנו חלילה לא רוצים להגיע למקרים של אנשים שפשוט, אתה יודע, לא יהיה להם טעם ולא ידעו איך להמשיך. אנחנו לא רוצים להגיע למקומות. אבל תראי מה קורה באיטליה ובספרד, איפה שספרו עשרות אלפי מתים. היום הכלכלה שם חזרה בכל הכוח. למה? כי יש שם אפס נדבקים ביום. מה יהיה באיטליה עוד חודש? אבל ולא יהיה בעוד חודש. לדעתי, כל עוד הגבולות ייסגרו ויהיו עם אצבע על הדופק על הנדבק הראשון, לדעתי יש שם הרבה יותר טוב בישראל. אז פה לא היו אגב עם אצבע על הדופק. לגמרי לא. זה נכון, זה נכון, זה חשוב מאוד. אנחנו רוצים מישהו להוסיף משהו לפני פרסומות? שזה, לא, נשמור אותו. את יודעת מה עכשיו? תראי, אנחנו נמצאים בזמן... הוא מנהל לי פה את האלרגיה. אז לא, משהו... לא, ארי, בבקשה. לא, בבקשה. תודה. עוד אחד, סתם. תראי, ככה. תראי, אנחנו נמצאים בתקופה קשה, באמת, כאילו, בסוף זה האדמה קצת רועדת לכולם מתחת לרגליים. מה שהתרגלנו זה לא מה שיש, בטח עד שיבוא חיסון, אנחנו לא יודעים מה יהיה. וזה זמן שבו גם מנהיגים נולדים, ואם יש מערכות שלא מתפקדות, כמו פקידים וכמו כל מיני דברים כאלה, זה הזמן של חברי כנסת ונציגי ציבור לקחת את המושכות לידיים ולהוביל יוזמות, וזה קשה וזה לא קל, כי צריך לריב עם הפקידות וצריך לכופף ידיים, אבל זה בדיוק הזמן שלהם. ואנחנו רואים את יו"ר ועדת כלכלה, יעקב מרגי, שעושה את זה בתחום שלו, ואת יעקב אשר בראשות ועדת חוקה, ואת מיכל שיר, שהובילה היום דיונים בוועדת הכנסת, בוועדת כספים על הנושאים. וגפני, וצריכים להיות עוד אנשים כאלה, כמו השמות האלה, שיקחו ויובילו. אני אתן לך משהו ספציפי, שאתה אומר לבוא ולהיטיב, דיברת על חיילים וכאלה וזה,
אני ראיתי אתמול או היום או משהו כזה, את קטי שיטרית, חברת הכנסת קטי שיטרית, שמע, איך אתה בא לבוא ולהיטיב עם האזרח בצורה מאוד מאוד פשוטה, אמרה, יש כסף שכל חייל משוחרר, אתה לא היית בצהל, אז אתה לא יודע, אבל מי שהיה בצהל יודע, זכאי לעשרות אלפי שקלים, ומה שקורה היום, אף אחד לא זכאי לזה, אותו חייל משוחרר שיש, שמקבל את הכסף, לא מקבל על זה ריבית. זאת אומרת, יש מישהו שגוזר את הקופון הזה, איך משנה... בוא, שקטי שיטרית, לא תתעסק בפירורים, תתעסק בגדול. חבר'ה, אנחנו חייבים פרסומות. איך משנים את זה? ככה. תודה, פרסומות. דיון שהתקיים היום בוועדה לענייני ביקורת המדינה בנושא בריאות הנפש, בדגש על התמודדות נפשית בתקופת הקורונה. מצטרפת אלינו חנה שטרום כהן, פסיכולוגית קלינית, פורום ארגוני הפסיכולוגיה הציבורית בישראל. שלום. שלום וברכה. בואי נשמע ממך על באמת התמודדות בתקופת הקורונה עם מצב נפשי, מצבים נפשיים. כמובן, אני מניחה שאנחנו נדבר על עלייה וגם דברים חדשים שגילינו בתקופה הזו. אוקיי, קודם כל צריך להבין באופן בסיסי מדוע יש תגובה כל כך קשה במצבי משבר. צריך להבין שלכל אחד מאיתנו יש יכולת להתמודד עם מצבי משבר ברמה מסוימת. כאשר יש עלייה ברמת המצוקה מגורמים חיצוניים, זה מעמיס מאוד על האדם. לצורך זה צריך גם לאזן עזרה ממקומות אחרים, להשאיר את המשאבים שלו. כאשר אדם עובר משברים ולא מקבל טיפול, זה כמו ליצור סדקים ביכולת עמידה, זה פגיעה בחוסן הנפשי. זה מדובר על מצבי משבר קטנים יחסית, או קצת יותר מעל הממוצע. הקורונה זה צונאמי. זו מצוקה, גורם מצוקה מאוד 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 חמור, שפוגע גם מהחרדה מהמחלה והכלכלה והצפיפות, וחוסר יכולת לפרוק מתחים, וגם המצב בארץ והמאבקים הפנימיים לא תורמים לתחושת כן. הביטחון. ובמצב הזה, מה שהיה צריך בעצם לעשות, זה להגביר בצורה מאוד משמעותית את הסיוע, המשאבים שעוזרים לאנשים להתמודד עם המצב הזה. לצערי, המצב הזה, העזרה הזאת לא ניתנה. אנחנו צריכים לזכור שהמשבר של הקורונה בא על רקע של 5 שנים רפורמה בבריאות הנפש, כן. שבו הייתה פגיעה מאוד אבל... קשה בטיפול שאנשים קיבלו. כן, אבל לפני הרפורמה של בריאות הנפש, כן. בתקופת הקורונה, אני חושבת שברמה כזו או אחרת, רוב הציבור חווה מצוקה נפשית, ברמה כזו או אחרת, כלומר... כן, בהחלט. אז לפני הרפורמה בענייני בריאות הנפש, יש פה סוגיה של דתי רוב הציבור בישראל מתמודד איתה. ברור. מה שאמרתי, יש פה 3 גורמים שמשולבים זה בזה. ככל שיש מצוקה חיצונית יותר גדולה, ככה עומס על האדם להתמודד, לגייס כוחות, הוא גדול יותר. וכפי שאמרתי, הקורונה זה צונאמי. אין אדם נורמלי, שלא צריך להתמודד עם הדברים שהזכרתי ועוד. כן. אנשים שלכתחילה... יש להם פחות חוסן נפשי, עוברים את הקצה. ואז אנחנו מגיעים לתגובות מאוד מאוד קיצוניות. באמת מאוד קשה להתמודד במצב הזה לכל בן אדם, וקל וחומר לאנשים שלכתחילה רמת החוסן האישי שלהם נמוכה יותר. מה מדינת ישראל, ממשלת ישראל, עם כל הקשיים שהיום היא מתמודדת, מה הדבר החשוב ביותר שצריך לעשות? קודם כל, לפתוח את הסיוע הנפשי בלי כל הפרוצדורות שפותחו... בירוקרטיות, כן. אנחנו, לקח זמן עד שבכלל משרד הבריאות הרשה למטפלים לדבר בזום, בטלפון. וגם אז לא ידעו את הציבור שיש בעצם מערך ציבורי לבריאות נפש, מאוד מקצועי, ניסיון של עשרות שנים, שצריך היה לפתוח אותו לציבור. הטענה הייתה, אנשים לא יפנו בגלל סטיגמה, אבל לא נתנו לציבור אפשרות לבחור האם הוא באמת מפחד מסטיגמה. ועכשיו, מה יגביר את הסטיגמה? שברפורמה אפשר היה לקבל טיפול רק אם יש לך הבחנה פסיכיאטרית, ואנשים יתחילו לקבל שלא לצורך הבחנות פסיכיאטריות. תורידו את ההתניה הזאת של הסטיגמה, תאפשרו את זה כמו שהיה לפני הרפורמה. כל אדם שסובל ממצוקה נפשית יכול לפנות ולקבל. ברמה שזה יהיה כמו רופא משפחה?
ברמה, כן, שהיה קודם. שיש רופא נשים, רופא משפחה, רופא... לגמרי, כמו שהיה קודם. אפילו ברמה... דלת פתוחה. דלת פתוחה. אדם היה בא ואומר, אני רוצה לדבר עם מישהו. וקיבלו. עכשיו שולחים אותו לקופת חולים, ותקבל אישור מרופא משפחה, מפסיכיאטר, כל קופה, עד שהם ככה קצת הורידו מהמגבלות, אבל עדיין הפרוצדורה היא מאוד מסובכת, וניהלו שבועות ויכוח איך בכל זאת ייתנו מענה לאנשים, ועלה רעיון גאוני לכאורה, שאנשים יקבלו 3 פגישות חינם, ומי שיראה אותם יהיה פסיכיאטר ופסיכולוג, ו3 פגישות, זה באמת לתת לכולם תשובה אחידה שלא נותנת מענה. יש שונות עצומה בין אנשים. זה מתחיל, כמו שאמרתי, בחוסן האישי, מה עברת בחייך, ומה עושה לך באופן ספציפי הקורונה. ולכן אי אפשר לתת משהו אחר, צריך לפתוח את זה עכשיו, כמו שמגייסים הון לפיצוי לעסקים, זה עולה הונה הסיפור הזה של הקורונה. תפתחו את השירות הזה, תגייסו. אני בטוחה את חבריי וגם העובדים הסוציאליים, אנחנו עובדים יחד בבריאות הנפש. תזמינו את כולם להתגייס לדגל, בואו. תקבלו אנשים, תנו מענה טלפוני, לא בעיה טכנית להסתיר את זה. אני גם חושבת, סטיגמה, אני חושבת שזה משהו שעבר לפני 10 שנים, או 20 שנה לפחות, זו דעתי בעניין הזה. לא עצרה שום סטיגמה את הפנייה לבריאות הנפש, תחנות לבריאות הנפש היו מלאות בפונים, זה הכל קשקוש, סליחה על השפה. טוב. חנה שטרום כהן, פסיכולוגית קלינית, פורום ארגוני הפסיכולוגיה הציבורית בישראל, תודה. תודה רבה. אנחנו עוברים לדבירי שאיתנו, עובד סוציאלי, סליחה, בלשכת הרווחה, בקטמון עם ירושלים, נכון? היום היה דיון בוועדה המיוחדת לעניין נגיף הקורונה בנושא קריסת השירותים החברתיים בישראל. בואו נראה קודם כל דברים שאמרה, קטע מהדיון היום בוועדה. יש לנו חברים? הדברים מקוממים ממש. אני באופן אישי, מטריעה כבר 2 על הסיפור הזה ודורשת כניסה למסע ומתן כדי לעשות שינוי של שינוי מהפכני מבני שאנחנו עבדנו עליו שעות, שבדיוק עושה את הדבר הזה, נתנאל, שאתה מדבר עליו ואתה יודע את זה. ואתם יודעים את זה ואנחנו דיברנו על זה, אבל אתם מרחתם אותנו ומרחת, לא משנה מה הסיבה. ועכשיו הגענו למצב של התפרקות, וזו הסיבה שאנחנו מבקשים גם סעד מיידי, וגם את מה שאת אומר לטווח הרחוק, אבל אנחנו לא נסיים את המאבק הזה, ואני לא אפיל שוב את שירותי הרווחה עד שלא יהיה משהו כרגע. מה שכרגע כרגע ומה שלעתיד הקרוב עם ביטחונות, כי אני לא סומכת על אף אחד מכם שיהיה ברור. ענבל, מה אתם עכשיו, אם אתם חושבים, כרגע? אם אתם חושבים, אני רוצה לספר לכולם, אתמול זימנו אותי לפגישה בזום, אני כבחור בבידוד, עם בערך 8 פקידים, גם בכירים יותר ופחות, גם מאגף תקציבים, גם נתנאל היה, וגם מהאוצר. מזמנים אותי ערב לפני שביתה כללית. אם זה היה שביתה בחינוך או במשהו כזה שנוגע יותר בבטן הרכה של אנשים, פשוט הם לא מבינים שגם זה נוגע להם בבטן הרכה. ומדברים איתי, מטיפים עם מוסר על השביתה ולא מציעים שום הצעה לשולחן, לא מתייחסים להצעות שאנחנו. אני אמרתי לכם אתמול, ואני אחזור את זה פה, בזבוז כספי ציבור הייתה הפגישה הזאת אתמול. 8 אנשים מהאוצר כדי להטיף לי מוסר על השביתה ולא לתת שום מענה. לתת לעובדים האלה להמשיך להביא 5,000 בשביל שקל. אני מבינה את הכאב, אבל אנחנו לא באפנה. לא, זה שקר, זה מעבר לכאב מה שקורה פה. צריך להבין, מסמים את עיניכם. ענבל. שיהיה ברור. הכל ברור. אני רוצה לשאול בצורה אמיתית, אנחנו רוצים פתרון. אנחנו מוכנים לישיבה, הם לא מוכנים לשבת איתנו על משהו שהוא קונקרטי כרגע. מה קונקרטי כרגע? הם מוכנים להתחייב לדיונים, זה לא התחייבות מבחינתי. ענבל, מה קונקרטי כרגע? והתחייבו לדיונים כבר לפני 1.5 שנה וכלום לא השתנה. ענבל, מה הקונקרטי כרגע? אנחנו רוצים כוועדה לשמוע כדי שנדע. אנחנו דורשים תוספת שכר רוחבית לכלל העובדים והעובדות הסוציאליות, בעלות של 1,250 שקל לתוספת אחת, כאילו לחודש, סליחה, לבן אדם. אנחנו דורשים שזה יהיה כערובה מבחינתנו להחלת בחטא הרפורמה שעליה עוד צריך לשבת כי מפמצו אותנו 2 שנים, אז עכשיו אנחנו נעשה את זה מעודק, אני מוכנה להביא גם שק שינה לאוצר כשאני אצא מהבידוד, ונעשה איזה 24/7 מבחינתי. כרגע צריך תוספת מיידית שתשדר לעובדים שמישהו רואה אותם, אף אחד לא רואה את העובדים האלה. ואז אתם יושבים לי פה?
ומדברים דיבורים, המצוקה קיימת. אני אומרת את זה לאגף תקציבים, שאני מבין יפה מאוד. אני התרעתי מראש ואף אחד לא התייחס לזה, אבל עכשיו יש שביתה והם באים לסמוע את העיניים. טוב, זו הייתה ענבל חרמון, יושב ראש ארגון העובדים הסוציאליים, היא דיברה בוועדת הקורונה. דביר, אנחנו איתך. בוא ספר לנו קודם כל, יש היום מחאה, לא היום, כבר כמה ימים, מחאה, החלטתם לפתוח בשביתה, שביתה כוללת היום של השירותים החברתיים. בוא ספר לנו למה. אנחנו התחלנו החל מהיום, שביתה ללא הגבלת זמן, איגוד העובדים הסוציאליים, בגלל ההפקרות של מדינת ישראל כלפי עובדים סוציאליים. קודם כל זה מאבק שמתמשך במשך שנים, שמדינת ישראל באמת שכחה את הבסיס, שמה זה אחריות חברתית, סולידריות חברתית, מה זה לתת יד לאנשים שנמצאים בקצה החברה. ואנחנו רואים עכשיו, בתוך תקופת הקורונה, שאנחנו לא מצליחים לעמוד בעומס. אני יודע להגיד עצמי, בתקופת הקורונה, התקשרה עליי אם, חד-הורית, משפחה מרובת ילדים, אומרת לי, אני מתחנן את דביר, תן לי 300 שקל, תן לי מה... אני סליח, כאילו זה באמת סליחה, זה, אני מאוד מתרגש מהדבר הזה, אבל אני אומר, אין לי לתת לך תו לרמי, לא יודע, רמי לוי, 250 שקל. והעומס העצום הזה, כמות הלקוחות, יכול להיות עובד סוציאלי הממוצע, יש לו נגיד 400 מטופלים, משהו כזה, משכורות ביזיוניות. דביר, אתם מדברים גם על תקנים וגם על שכר, נכון? נכון, וגם על מוגנות. וגם על מוגנות. בוא נדבר על שכר, מה קורה בשכר עובדים סוציאליים? צריך להגיד, חברים, זה בסוף האנשים שצריכים לטפל במקרים הקשים ביותר בחברה. והם בעצמם יכול להיות שיצריכו השלמת הכנסה. זה הדבר ההזוי, כי אם האנשים מרוויחים משכורות שהם פח, וזה אנשים אקדמיים שלמדו באוניברסיטה, ויש להם רישיון בצורה מסודרת, והם מרוויחים משכורות שהן פשוט בדיחה למדינת ישראל שמספקת את הדבר הזה, שקוראת איזה משכורת, זו הזיה. כי אם דביר מדבר על זה שיש לו 400 לקוחות, אהבתי את המונח הזה, הוא לא מדבר עליהם במונח של מטופל או משהו. 400 לקוחות. כמה ימים בשנה אתה יכול לתת לכל ה-400 האלה? זאת אומרת, זה פשוט הזיה. נכנס שר רווחה חדש שחרט על דגלו את הדבר הזה, אבל זה לא קשור, זה כלכלת ההסתדרות, דיברת על זה קודם, על השומנים, על המאבטחים בנמל אשדוד שמרוויחים 70,000 שקל או לא יודע מה. זה הכסף שבמקום שצריכים להגיע אליו, הוא צריך להרוויח 20,000 שקל לחודש. אתה לא רוצה שאני אפתח... ולא חבורת המושחתים האלה בנמל אשדוד. אתה לא רוצה שאני אפתח את הרפורמה של ישראל כץ, שדיבר על 45 מיליארד בשלוש שנים, ודיבר על אלה שמרוויחים בסנט אלפים. למה הם צריכים להרוויח שקל ורבע ולהתחנן על זה? דביר, בוא נדבר על שכר. יש דרישה להעלאת שכר. כן. מה, איך היום מרוויח, אתה לא צריך להגיד לי כמה אתה מרוויח, אבל עובד סוציאלי, נגיד מי שנמצא 5 שנים במערכת, בעל תואר ראשון. סתם אני אתן דוגמה. עובד שנמצא כמה שנים במערכת, מרוויח שכר ביזיוני של נגיד 6,000, 7,000 שקל, משהו כזה. והדבר היותר נורא ויותר חמור מהדבר הזה, שתקרת השכר היא מאוד... היא מאוד נמוכה, המנהלת שלי, 21 שנה יותר ותיק ממני בעיריית ירושלים. 21 שנה בעיריית ירושלים, מרוויחה 500 שקל יותר ממני. וואו. אז אני אומר, מעבר לזה ש... 4 שקלים לשנה. כן, משהו כזה. זה לפני הקורונה צריך להגיד, אבל עכשיו זה הקריסה הגדולה. זה פשוט טירוף. נכון, התקן מנהלת מוסיף לה 70 שקל, התואר שני מוסיף לה 50 שקל, אז כל הדבר הזה מצטבר ל-500 שקל ב-20 שנה. מדינת ישראל, צריך להגיד את זה בדרך פשוטה, מדינת ישראל מפקירה את העובדים הסוציאליים, מדינת הרווחה שהתאדרה, שככה קמה לשורשי מפלגת העבודה, שזה הבסיס של מדינת ישראל, הפקירה אותי, את כולנו פה באיזשהו מקום. אני עוד פעם, אני נגוע בדבר, אחותי עובדת סוציאלית, היא צדיקה, אני אומר לה, תמיד היא מקבלת את העולם הבא, ומה אני עושה, חושבים, בלבלים פה את המוח. סליחה שאני אומר את זה, אבל זה לא יכול להיות שדביר, שהוא בחור בגילי, מרוויח סכום כזה על 400 מטופלים שיש לו, איך אפשר לתת, טכנית, איך אפשר לקוחות. לתת? לקוחות. איך אפשר לתת להגיע ל-400 כאלה? אתה אומר, 200 שקל לרמי לוי, מאיזה כסף? זאת אומרת, תקציב משרד הרווחה הוא מיליארדים, ואני אומר, ריבונו של עולם, כאילו, איך הגענו לסיטואציה הזאת שאנחנו מפקירים את האנשים, את אנשי הקצה, והם, כן. ולא רק שמפקירים אותם, הם חוטפים אחר כך מכות ותוקפים אותם, ומכניסים אותם אחר כך לבתי כלב, באיזה מקרים אתם מטפלים בעוני, נכון, בעשירים, בוא תן לי עוד מקרים, באנשים שנשרו? קודם כל חשוב להגיד שעובדים סוציאליים מטפלים בכל מקרה, בכל אדם, ברגע שההורים נהיים סיעודיים, תמיד ילכו לוועדה, יפגשו עובד סוציאלי. ברגע שחס וחלילה הילד נכנס למחלקה אונקולוגית בבית חולים, פוגשים את העובד סוציאלי. קודם כל זה חשוב להגיד שבאמת נמצאים בכל שירותים, בכל מקום. אין ספק שיש נטייה יותר לפגוש אנשים
ממצוקות יותר קשות. ומדברים פה מה זה אומר כשיש 400 מטופלים, זה אומר כש... לקוחות. לקוחות. לימדו אותי היום. כן. כשיש 400 לקוחות, זה אומר שאם לצורך העניין אני יודע שיש ילד שמקבל מכות רצח מהבית, ואני מחליט שצריך התערבות אינטנסיבית עם המשפחה, אז אני אוכל פעם בהתערבות אינטנסיבית. אני אוכל פעם בשלושה שבועות או חודש לפגוש. וואו. את המשפחה. ובזמן הזה אותו ילד המשיך לקבל מכות, אחר כך יגדל ואלוהים יודע מה היה איתו. לא, בכלל, צריך לטפל בכל... זה הזיה. וזה גלגל, זה גלגל חוזר שלא יוצאים ממנו. אפשר לדעת משהו? כן, בבקשה, שנייה, תשובות ממשרד האוצר כרגע. איפה היא? צחוק אומר הכל. איציק שמולי ענה לכם? תראה, אפילו במוטיבציה איציק שמולי איתנו, אבל... חברי כנסת שביקרו אתכם, שמעתי שסמוטריץ' תומך, וחבר כנסת עודה תומך, וכ... זה בכלל לא שאלה של ימין או שמאל, זה שאלה אם... לא דיברנו על ימין או שמאל, שנייה, אודי, אבל אני... שנייה, אני רוצה לשמוע את דביר, כי... תראי, מהצד של הכנסת באמת שכהן תומכים, ואני מאוד מעריך, שוב, בסופו של דבר, זה שאלה של האם נותנים כסף. משרד האוצר לא נותן כסף, לא משחרר את התקציבים. שוב, אנחנו מדברים פה על דברים, כאילו באמת... השביתו לחודשיים. ואז ככה מדינת ישראל תתהפך, אין דרך אחרת. אם ציבור המורים יבוא לצורך העניין, ואני משווה אותו מבחינת החשיבות זה אותו דבר, ישבית את מערכת החינוך לשלושה חודשים, יעלו להם את המשכורות בצורה מטורפת. אתם צריכים לשבת, אני מוכן לבוא לעזור לכם מבחינת תקשורתית, קמפיין עליי חינם, אני כבר אומר לך את זה בכיף, לבוא... אל תפגע. לא, בשמחה, זה מעצבן אותי, אני אומר, ואני לא בפטריוטים, ואני אומר בקטע הזה, אתם צריכים להשבית את כל המערכת. שלושה חודשים, אתם לא תקבלו 6,000 שקל ואתה תתחנן, אתם תקבלו 15,000 שקלים ומגיע לכם יותר, כי אתם מצילים מנפשות. ואם מדינת ישראל לא מבינה את זה, אז נדאג שהם יבינו את זה. טוב. זה לא יעזור, אבל לא 15,000, אבל אני רוצה לומר שהמאבק של העובדים הסוציאליים, אנחנו בהזדהות מלאה איתם. אנחנו שותפים במערכת בריאות הנפש, עובדים יחד, עבדנו מול הרווחה כל השנים. זה בלתי אפשרי לעבוד אחרת, במיוחד אם רוצים להגיע לאוכלוסיות בסיכון, ויש המון שיתופי פעולה. מדינת ישראל במשך שנים הזניחה את המערך הציבורי הזה, טיפול באוכלוסייה, דרך הפרטות וכל מיני דברים אחרים, זה בלתי אפשרי. אגב, אחת הפתרונות ברפורמה של משרד הבריאות היה, שאת הטיפולים הנפשיים נעביר לעובדי הרווחה, ואני צחקתי מפני שאני יושבת שנים בכנסת, ואני יודעת שיש להם 300, אז היה לכם 300. אבל את יודעת מי אשם? פלסטר על פלסטר. אתם אשמים. לא, אודי, אני לא מוכנה לזה. סליחה, אודי. אז אני... לא מקבלת. אני מגדיר את זה, כי אם היית, סליחה, אם הייתם עושים את המאבק הזה, לא סביב הקורונה, אני מדבר איתך כיועץ תקשורת, זה המקצוע שלי, לא סביב הקורונה, שזה באמת עכשיו... בעצימות הרבה יותר גבוהה, אלא הייתם עושים את זה לפני שנה. אודי, זה לא... שנייה, ומשפיטים באמת. לא, אני אגיד לך עכשיו, בסגר הראשון, הוציאו לחל"ת גם חלק מהעובדים הסוציאליים, נכון? אני עצמי הייתי חודש בבית. יצאו לחל"ת, אין שירות. עכשיו, מגיע אליך נער שנשאר ממערכת, אין לו מסגרת ביתית, אנשים שאין להם... סליחה, האנשים האלה מתקשרים אליהם, הם לא ענו להם בטלפון, מה הם יעשו איתם? הם צדיקים. עכשיו, תגיד למה המחאה... תגיד למה המחאה... אנחנו לא צריכים לשלם על זה, וזה הזוי. תגיד למה המחאה לא קרתה לפני? מדינת ישראל צריכה לדאוג למערכים הללו. נכון. היום במדינת ישראל, זה לא הגיוני לקבל משכורות של 7,000 ו-8,000 ו-9,000 ו-10,000, זה גם נמוך. לא, אבל אם אתה עובד בנמל חיפה, אתה תקבל 40,000, וזה לא יכול להיות, זה הזיה. והפתרון הוא, שוב, גם, לא רק, אבל גם, לחתוך בשמנים במערכת הציבורית. נכון, בשמנים, נכון. ויש שמנים. ויחד עם זאת, הם צריכים לבוא, לדפוק על השולחן, לא בתקופת קורונה, ולהגיד די. להגיד בצורה ברורה די. טוב, ולהילחם על זה. זה ממש לא פשוט. מדינת ישראל, אודי, זה ממש לא פשוט. וכוח. זה ממש לא פשוט. חנה שטרום כהן, פסיכולוגית קלינית, תודה רבה, דביר רייש, עוסק, עובד סוציאלי. עוד למה עושה כל פעם? עובד סוציאלי בלשכת הרווחה קטמונים, ירושלים, תודה רבה. אנחנו עושים להפסקת פרסומות. ועדת העלייה, הקליטה והתפוצות, דנה בהתגברות האנטישמיות בעולם בעידן הקורונה, מצטרף אלינו על קו הטלפון אלדד בק, כתב אירופה, ישראל היום, שלום אלדד. ערב מצוין יערה. מה נשמע? בוא ספר לנו, איך באירופה? תראי, באופן כללי באירופה המצב יותר טוב מאשר אצלכם בכל מה שקשור לקורונה, איכשהו כאן יצאו מהגל הראשון, ואומנם דיברו על הגעת הגל השני, אבל לפי שעה הוא לא כל כך ממהר להגיע. שבוע שעבר אפילו הייתי באיסלנד, שהיא די חופשייה מקורונה, וזאת הייתה חוויה מאוד נאה. יחד עם זאת, אנחנו עדים עכשיו בתקופה הנוכחית
השתלבות של כל זרמי האנטישמיות האפשריים, שחלקם כמובן קשור לסוגיית הקורונה ולכל תיאוריות המזימה שנפוצות בעיקר בקרב פעילי ימין קיצוני, אך לא רק, לפיהן היהודים הם אלה שעומדים מאחורי המצאת החיידק והפצתו בעולם במטרה להחליש את המדינות השונות, את אירופה, את ארצות הברית, את מה שזה לא יהיה. מצד שני יש לנו את כל ההתפתחויות סביב ג'ורג' פלויד והמוות שלו בידי המשטרה האמריקנית, ההפגנות הגדולות שהתחילו בכל רחבי העולם ובעיקר באירופה, קושרות גם לנושא הזה את ישראל ואת היהודים בתור הגורם שאחראי לעבדות, לדיכוי השחורים ולאימון המשטרה האמריקאית בכל השיטות שהביאו בין היתר להרג ג'ורג' פלויד. והדבר השלישי שכרגע מתמסף ממש בימים אלו זה כמובן כל השיח המאוד מאוד לוהט סביב תוכניות החלת הריבונות הישראלית, שכאן אנחנו רואים גם כן את כל הארגונים הפלסטינים, הפרו-פלסטינים, השמאל הקיצוני, יוצאים שוב פעם לרחובות, מצליחים לגייס את האנשים, זהו, אין יותר קורונה, אפשר לשלב שוב זרועות ולצאת לשרוף דגלים בבירות אירופה הגדולות, כשכמובן היהודים וישראל אשמים במצבם האיום והנורא לכאורה של הפלסטינים. השילוב הזה בין שלושת הזרמים העיקריים של האנטישמיות, קרי השמאל הקיצוני, האסלאם הקיצוני והימין הקיצוני, בא לידי ביטוי בשלושת התופעות הללו, ואת בפירוש מרגישה תחושה מאוד מאוד לא טובה בקרב יהודים שחיים כאן באירופה. אחד מעלילות אדם ששמעתי, ואם אנחנו מדברים על מה שקורה בארצות הברית, זה גם קורה באירופה בחלק מהמקומות, שלמשל בארצות הברית השוטרים למדו איך לתקוף את השחורים בארצות הברית מהיהודים, שככה הצבא בישראל תוקף את הפלסטינים. זו עלילת אדם שאני שומעת לפחות בכל המאומות, גם שיש בארצות הברית, גם חלק זולג לאירופה. בהחלט, בהחלט. וזה כמובן מתקשר להפגנות הגדולות בעניין החלת הריבונות, שהכותרת שלהם היא פלסטין מהים עד הנהר. יש כאן בפירוש מאמץ מאוד מאוד מכוון לקשור בין הטרגדיה הזאת שהתרחשה בארצות הברית, גם כן בנסיבות לא חד משמעיות, לבין הפרקטיקות של ההתייחסות של חיילי צה"ל ושוטרי ישראל לערביי יהודה ושומרון. אני חושב שאגב בברלין הייתה כאן אתמול הפגנה של ישראלים הגולים לכאורה, הישראלים כאן בברלין מול שגרירות ישראל, בנושא של הרג הנער האוטיסטי במזרח ירושלים, שגם כאן מנסים לייצר איזשהו קשר לכאורה ששני המצבים שווים זה לזה, מבלי לנסות ולראות את ההבדלים המאוד משמעותיים בין מה שקורה בארצות הברית לבין מה שקורה בישראל. אבל ללא ספק השמאל מגויס בכל כוחותיו כדי לייצר את ההקשרים הללו, וזה תוספת מאוד משמעותית לגל האנטישמי הגדול שאנחנו חווים עכשיו במערב. נמשיך לעקוב, לצערנו זה המצב, נמשיך לעקוב. אלדד בק, כתב אירופה ישראל היום, תודה. תודה. חברים, אנחנו לקראת סיום. דיברנו בפרסומות על המצב המשבר הכלכלי, שלא מדברים על זה מספיק, ואני מדברת על זה בשידור כל יום. כל יום אני מעבירה ביקורת על השר קץ, אני אומרת וגם אמרתי בשידור, אחד הפאולים הגדולים בימין, זה שלא תפסנו את הדבר הזה בזמן, ולא אמרנו שהשר קץ חייב להתאפס. שבוע, שבועיים מכניסתו לתפקיד, חייב להתאפס. לא נותנים לו הנחות, זו תקופת קורונה. ברגע שפקידי האוצר עצרו את הכסף, הוא היה צריך לדפוק על השולחנות, להגיד להם, שחררו את הכסף. עירחתי פה בעלי עסקים שאמרו, ראש הממשלה נתניהו, ישבנו איתו בישיבה, ראש הממשלה אמר לנו, מחר הכסף יעבור אצלכם, אליכם. הגיעו, בעל עסק שישב פה, הגיע בעל העסק לקרן טרנר, מגיע משרד האוצר, אמרה לו, אין לי איך לעזור לך. ככה זה מתנהל. פקידים שעוצרים את הכסף, ושר שלא דופק על השולחנות ומעביר את הכסף, וגם כמובן ראש הממשלה.
כל מילה, לפני פרידה, דברים שאומר אתמול גבי אשכנזי, אני רוצה לדבר איתכם על זה, כי התחלנו לדבר עם אלדת בג על ריבונות. בואו נראה דברים שאומר אתמול גבי אשכנזי בוועידת מעריב לעיתונאי בן כספית. קדימה. תראה, אני לא יודע מה יקרה בשבועות הקרובים, אני יודע שכל הצדדים מתייעצים. אנחנו מאוד ממליצים לעשות תהליך של הערכת מצב, לשמוע את מערכת הביטחון, לשמוע את הערכת המצב המדינית, לשמוע את הערכת המצב המשפטית, ואחרי זה לקבל החלטות. ובכל מקרה, אנחנו מאוד מזהירים ממציאות שבה נדרדר את המציאות הביטחונית, נדרדר את היחסים שלנו עם ירדן, לא נוכל להתקדם עם מדינות המפרץ כפי שקרה עד עכשיו, ובעצם נעצור את היחסים איתם. ויהיו לזה מחירים כאלה או אחרים גם באירופה. לכן אנחנו ממליצים לעשות את הכל בדיאלוג, ויש עדיין זמן. שום דבר לא מקודש בראשון ביוני. הדבר היחידי שמקודש בעיניי זה מדינת ישראל וביטחון תושביה. וככה אני אשפוט את הדברים. טוב, גבי אשכנזי, חבר, השר, שר החוץ גבי אשכנזי, צריך להגיד, בשבועות האחרונים הייתה שתיקה. נתן רעיון אתמול לבן כספית בוועידת מעריב, יש שיגידו לו סתם, ונתן רעיון בשבוע שעבר לאפי טריגר בגלץ. בשתי הרעיונות, הדברים דומים כפי ששמענו כאן. א', הוא מדבר על... הוא צירף דובר חדש, בגלל זה הוא התחיל לזוז. הוא מדבר שהוא בעד התוכנית, כן? בואו תגידו לי מה דעתכם, תגידו לי מה דעתכם. אני שותקת. אתה ראשון, אני ראשון. אחלה. קצין בצהר. אתה בקטע, אנחנו נגייס אותך, נדבר עם שר הביטחון, עם הרמטכ"ל לשעבר. ביקשתי, ביקשתי. קדימה, חברים. לא, האמת שזה פשוט בדיחה. כי גבי אשכנזי שוכח דבר מאוד מאוד פשוט. כן. הוא חלק מהממשלה הזאת. הדבר הראשון שראש הממשלה וכחול לבן, הליכוד וכחול לבן התחייבו עליו בהסכמים הקואליציוניים, זה הריבונות. אתה לא יכול, אתה חתום על זה. אתה הפכת להיות שר החוץ מטעם מפלגת האווירה כחול לבן, לא סתם. לא סתם, לא בגלל העיניים היפות שלך, לא בגלל שהיית רמטכ"ל. הוא לא אומר לא, הוא לא אומר לא. שנייה. לא, אבל... הוא אומר, אנחנו נקדם את התוכנית. את יודעת ש... אבל יש פה... את יודעת, שאת אומרת לא למה את מתכוונת. כן, לא, הוא תמיד... הרבה פעמים זה קצת פיקה הדבר הזה. הוא תמיד מציב שני עניינים. א', הוא מציב ככה, הוא אומר התדברות עם הפלסטינים ועם ירדן. אופה, חזרנו אחורה, כן? זה בדיחה. גבי אשכנזי עוד לא החליט אם הוא חלק מהממשלה הזאת, או הוא חבר באופוזיציה, או שהוא עם החברים, עם חבר שלו תת-אלוף הסקל בדגלים השחורים. חביבי, אתה חלק מהממשלה הזאת, חתמת על ההסכמים הקואליציוניים האלה, אתה נבחרת להיות שר, זו הייתה הזדמנות שלך הכי, היחידה להיות שר, רק ככה, אתה מחויב לריבונות מלאה, וכמו שאנחנו אמרנו את זה תמיד, ונמשיך לומר, הריבונות צריכה להיות לא עכשיו, אלא אתמול, והכי רחבה, הכי מקיפה שיש, שתי גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, גם דיברנו לא על זה. לא סתם אשכנזי קודם כל מדבר על הידברות עם הפלסטינים וירדן. הם לא רלוונטיים. ודבר שני הוא אומר, תקשיבו טוב, גם בגלץ הוא אמר את זה וגם עכשיו, יש פה צריך לבדוק את העניין הביטחוני, המדיני והמשפטי. שלושה תיקים, שלושתם בידיים של כחול בעיקר, לבן. בעיקר את המשפטי. כי אם הוא יצטרך... שלושתם בידיים של כחול לבן. אם הוא יצטרך לצורך העניין, הוא ילך... רגע, מה שאת אומרת בעצם שמנדלבליט הופך להיות גם שר הביטחון, גם שר החוץ וגם שר המשפטים אחרי כל התפקידים שלו. הוא מדבר על ביטחוני, מדיני, משפטי, כי שלושת העניינים האלה בידיים של כחול לבן. הוא ער! סליחה, יקירי! הוא לא ער. הוא ער. הוא לא ער. ארי. הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, כי הוא לא רוצה, ואנחנו רק מזכירים... חכה. שנייה, למען הציבור, משפט אחרון. עוד לא הפעתי מעברים. למען הציבור, גבי אשכנזי רצה להיות חבר כנסת מטעם תנועת הליכוד. זאת אומרת שהוא כנראה יישר קו בצורה כזו או אחרת עם הדבר הזה. קשקוש, הוא לא הגיע לליכוד. כן, ארי. ברור. ירד לי הכיסא בדיוק כשבאתי לדבר על... לדבר... שרה בגבי אשכנזי. אתה באבלות? משהו קרה? לא, לא, חלילה, חלילה. תראי, גבי אשכנזי הוא הגולנצ'יק הכי יאיר לפידי שיש. כן. כלומר, זאת אומרת, מצד אחד העממיות, הסחבקיות, מצד שני, מכונת ה... היכולת שלו לעבוד כמכונה, להעביר את המסרים כזה בגולנצ'יקיות, אבל כאילו לחזור על אותו דבר בלי, אתה יודע, יום אחד זה יכול להיות ככה ויום אחד זה יכול אחרת, היא מהמופלאות. ולכן המשמעות המילים שלו הם לאותו יום בלבד. וגם אז, הרבה פעמים אנחנו שומעים כאילו משהו אחד ומצד שני משהו אחר, זאת אומרת איזה משהו, איזה מסר לא קוהרנטי. זה עוד אחד מהמסרים האלה, ולכן כאילו...
הם ינסו לשים מקלות בגלגלים, אני חושב שאם נתניהו יביא את זה עד לקצה, הם לא באמת מסוגלים להגיד לא, לא. ובסופו של דבר צריך לזכור שזה החלטת ממשלה. טוב, אני חולקת על שניכם כמובן. ולראש הממשלה יש רוב בזכות שר התקשורת. אני כמובן חולקת על שניכם. יועז הנדל, ובעזרת השם אנחנו מקווים שעד שבוע הבא, שאנחנו נשב פה, אני מקווה גם עם ארי, איתי, תהיה הכנת ריבונות מלאה. אני כמובן חולקת על שניכם, גבי אשכנזי ער מאוד, יודע מה הוא עושה, הוא בולם את תוכנית הריבונות, הוא המוביל, אחריו נסרח גנץ, שלא מבין, לדעתי ככה הוא מתנהג כאיזשהו עציץ, לא מבין בכלל מה קורה. שנייה, תן לי עכשיו לדבר. גבי אשכנזי יודע מה הוא עושה. עכשיו בואו נרכיב את הפאזל, לפני שבועיים פורסם בגלץ, מוריה אסרה וולברג הביאה את החשיפה הזאת, שגבי אשכנזי פועל עם בכירים, מול בכירים באום, לבלום את תוכנית הריבונות. הוא חבר הממשלה או חבר בו? אז גבי אשכנזי לפי הפרסום בגלץ, לכאורה, פועל מתוך הממשלה נגד הממשלה, נכון? עד לכאן אנחנו סגורים. אחרי זה הוא מתראיין בגלץ ואצל בן כספית ואומר את אותם דברים. אנחנו נפעל בהידברות וכו' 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 וכו'. קשקוש אחד גדול, מכבסת מילים להגיד, אני בולם את התוכנית ואני אמשיך לבלום את התוכנית. ואגב, אם הוא מצליח בעניין הזה, זה הכותרת של גבי אשכנזי לעוד שנים קדימה. כמו שאנחנו יודעים שסיכול התקיפה באיראן מיוחסת לאיש הזה עכשיו. בין השאר, כן? גם מאיר דגן ואחרים. ועכשיו, לא סתם אני חוזרת על זה כל הזמן. לפני חודש, יוסי ורטר, בטור שלו, בארץ, מדבר עם נציג כחול לבן, אומר לו נציג כחול לבן. אלום. אלום. אולי לא יהיה כלום בעניין ריבונות, אולי לא יהיה כלום. כמו שלא היה כלום עם התקיפה באיראן. או שהוא אומר, שמענו את ההצהרות על התקיפה באיראן. מעניין מי זה אותו מחיר. מעניין מי. אבל שימו לב, הוא לא ישן, הוא ער מאוד, וזה קו אחד ברור של גבי אשכנזי, ולכן הוא אומר את הדברים שהוא אומר גם... ואני חושב, אבל לצורך העניין, מה שקורה עם גבי אשכנזי, הוא זיהה את החולשה של גנץ, הוא מבין שהוא רוצה לנסות איכשהו להיות ראש ממשלה, והוא מנסה לעקוף אותו מאחורה. חברים! וזה הכל רגע, והרי, תחייבת אותו משפט גם. נגמרה לנו השעה, אתה צודק, אבל הוא מנסה להיות ראש ממשלה פה, כן. לא, אני רק אומר, אין מחלוקת. את צודקת בכל מה שאתה אומרת על גבי אשכנזי, רק שאני חושב שהוא לא רואה את המהלך הזה כאיזשהו מהלך אסטרטגי שיקח את מדינת ישראל לאיזשהו מקום טוב, יותר הוא רואה את זה כמהלך פוליטי. תועלת אישית שלו, והוא מבין גם שזה ייתן לו הרבה יוקרה בשמאל. אודי טנא, ארי גלר, תודה לכם, חברים, תודה על השעה הנפלאה הזאת. חוזרים לשעה שנייה עם פרשנים חדשים והרבה כיף, וכמובן פוליטיקה, אקטואליה, כנסת, פרסמות. חזרנו, מצטרפים אלינו, אבי גרינצייג. שלום וברכה. אורלי רפפורט, פעם ראשונה בזמן כנסת. שלום, נכון, איזה כיף. מה נשמע חברים? דבש. משהו מעוניין בכנסת ישראל, קורונה. בינתיים כנסת כמנהגה קצת מתקוטטים. עלו לנו את הכנסות בסכום לא מבוטל, ואני מבין שגם יש... עלו הכנסות. כן, בתוך הכנסת גם יש מגבלות, וצפויות עוד מגבלות כנראה בגלל הקורונה, בגלל הגל השני, אבל את יודעת, לעצמם הם מחמירים. בכללים של בתוך הכנסת עצמה, אז כבר הגבילו כמה דברים, את המספר כניסות שכל ח"כ יכול לזה, אפילו השערים המיתולוגיים שהכנסת סגורים ונכנסים מהצד, אז זה מתכוונים... תגיד, אתה דיברת על עליית הכנס, כי ידעת שהציוץ של מירב בן ארי הראשון שלנו עוסק בזה? לא, לא, זאת שלא התעדכנתי. אז הנה, הוא לא ידע, אבל אנחנו נראה את הציוץ של מירב בן... סליחה, מירב מיכאלי, למה אמרתי בן ארי? היה לי בראש. מירב מיכאלי, הכנס על עטיית מסכה הועלה ל-500 ש"ח, מיליון מובטלות ומובטלים, ובלי הכנסה, אבל שר האוצר עדיין לא ענה לדרישה שלי לסבסד מסכות או לפחות לפקח על מחירן. שוב, הציבור משלם. תראי, יש קצת צדק בנקודה שהיא מעלה, אבל בואי לא נתעמם, שנייה. מה? רגע, פיקוח? רגע, לא, יש, קודם כל, לא דורשים מסכה ספציפית. כל אחד אמרו, נתנו גם אופציה לשים צעיף או משהו. נכון. גם זה בסדר. אז לא, אני... גרינצג, השאלה אם אנחנו רוצים פיקוח. נגיד שצריך לחלק מסכות, אבל הפיקוח כן צריך להיות וצריך להיות יותר אקטיבי. אוי, בבוי. אני הסתובבתי שבוע שבוע. לא, פיקוח על מחירים, לא פיקוח על... מתחילים ליפול, כן. שנייה, אחת הייתי בתל אביב שבוע שעבר, אין נפש חיה עם מסכה. הגזמת. אני הסתובבתי, עברתי בשלוש רחובות ראשיים, בשעות הערב הרגילים, שלושה רחובות, בשעה 6-7 בערב, לא היה בן אדם אחד עם מסכה. בן שיחי, האדם שאותו הייתי צריך לפגוש שם, ושאלתי אותו, איפה המסכה שלך? הוא אומר לי, כשיגיע פקח, הוא אומר לי, יש לו בכיס. זה אחד. שתיים, יום אחד נתקעתי בשכונה ירושלמית לא חרדית, בלי מסכה. יצאתי עם רכב וגיליתי שהמסכה שלי נקרעה. נכנסתי לקיוסק כדי לקנות מסכה. אני מגלה שאין מסכות פשוטות, אין את המסכות של השתי שקל, שלוש שקל שיש בכל הזה, יש שם רק מסכות בסטייל ב-20-30 שקל. כן. אז אם את מדברת על פיקוח על מחירים... חבר'ה, אני עוצר את הדיון, אנחנו נחזור לדיון, פשוט נצטרף אלינו חבר הכנסת רם בן ברק, ואנחנו רוצים לפנות אליו. שלום חבר הכנסת רם בן ברק, יש עתיד תלם.
שלום, ערב טוב. אנחנו איתך בעניין כנס שערכתם בשבוע שעבר, אתה בן מארגניו בנושא סיפוח הצדדי והסכנות התמונות בו. כן, מה את רוצה לשאול? אני רוצה לשאול על הכנס, שאני קוראת לו החלת ריבונות, אבל אני, אבל, אבל, אבל אנחנו הולכים עם העניין הזה, כן. מה עלה בכנס ומה היה הסיבה לקיומו? תראי, הסיבה לקיומו היה כוונות הסיפוח החד צדדי של, של נתניהו, שלשמחתי הרבה לא התממשו, ואני מקווה שגם לא התממשו בעתיד הקרוב. וזה לא שאני נגד סיפוח של חלקים ביהודה ושומרון לישראל, אני בעד. אני גם חושב שבקעת הירדן חייבת להיות ישראלית בכל הסדר, אבל אני מדגיש, בכל הסדר. אני חושב שאנחנו צריכים להגיע להסדר עם הפלסטינים, בהסדר עם מדינות ערב, עם הקהילה הבינלאומית, כזאת שיקבעו את הגבולות הקבע שלנו, ובהסכמה, ולא בצורה חד צדדית. נו, אבל עד היום זה לא עבד הסיפור הזה של הסכמה. אין פרטנר, אין מי שיושב על שולחן המשא-ומתן. כנראה שלא ניסו מספיק טוב. אני חושב שבעת, אני חושב שסיפוח חד צדדי הוא מסוכן למדינת ישראל. בעת הזאת היא יותר מתמיד. אנחנו במצב כלכלי מאוד מאוד בעייתי כרגע. אנחנו במצב ביטחוני מאוד רגיש כרגע. ולשים את כל, לסכן את כל מה שאנחנו עושים עכשיו, כדי לרצות כמה אלפי אנשים בשביל לזכות אולי בבחירות שיהיו או לא יהיו בקרוב, לא סיבה מספיק טובה לעשות את הסיפוח הזה. למה כמה אלפי אנשים? הרי הבחירות נערכו על בסיס העניין הזה, וככל שידוע לי... לא, שום דבר לא נערך על בסיס... נתניהו דיבר בנסיבות עיתונאים על החלת ריבונות, זה לא היה מונפץ, זה היה בדיוק... אבל תראי, היה הרי סקר עכשיו, שאמר שרק 4% מהציבור מתעניין בעניין של הסיפוח. הציבור הישראלי... הסקר הטוב ביותר זה בחירות במדינת ישראל. הרבה יותר קשות מהסיפוח. סקר יותר טוב מ-4%, שאני לא יודעת מה המקור שלו. בחירות מדינת ישראל. 4% מתושבי מדינת ישראל מתעניינים כרגע בסיפוח. יש לנו מיליון מובטלים, יש אנשים שלא יודעים איך הם גומרים, לא את החודש, הם לא יודעים איך הם גומרים את היום, והממשלה צריכה להתעסק אך ורק בזה כרגע, ולא להכניס את מדינת ישראל להרפתקה מסוכנת, עם בעיות ביטחוניות. אני רוצה שנזכיר לך מה קרה כשפתחו את מנהרת הכותל, שזה אירוע הרבה יותר קטן. אני הולכת איתך בעניין הזה. למה בתקופת משבר קורונה כל כך חמורה, אתם עורכים כנס בעניין של מה שאתם קוראים לו סיפוח, ולא עכשיו אומרים בוא ניתן כנס בעניין קורונה והפתרונות שאנחנו מציעים? אז תראי, מה שאת עושה עכשיו זה דמגוגיה. למה? בבקשה, אתה יכול להשיב. אנחנו, כי אנחנו, אני עונה לך, כן, אני מגיב לך, אנחנו עושים את הכנס כדי למנוע את הסיפוח, עשינו את הכנס כדי למנוע את הסיפוח, לא כדי שיהיה סיפוח. עשינו את הכנס כדי למנוע את הסיפוח. אגב, בכל מה שקשור לקורונה, בכל מה שקשור לפעולות למען איך להתמודד עם הבעיה הכלכלית שנוצרה בעקבות הקורונה, איך להתמודד מבחינה בריאותית, אין אופוזיציה וקואליציה. אני לא יודע אם את עוקבת אחרי הדיונים, אנחנו תומכים בכל דבר שיכול לעזור לעצמאים, שיכול לעזור למובטלים, בלי שום קשר לקואליציה או לא אופוזיציה. אני רוצה להגיד לך שבעניין הקורונה, ובעניין הטיפול הכלכלי, יש כאן מחדל שלא היה כדוגמתו במדינת ישראל. לפני 3 חודשים קיבלנו את הגל הראשון. אנחנו יודעים בדיוק מה לא היה בסדר, מה עשינו לא בסדר בגל הראשון, כי לא ידענו, אנחנו לא היה שום הפקת לקחים, והגיע הגל השני עכשיו, ואנחנו עושים את אותם טעויות שעשינו בפעם הקודמת. אבל מה, יש כאן ראש ממשלה, הוא מדבר בסיסמאות, כמו שהייתה את השריפה בכרמל, הוא הציא את הסופר טנקר, כאן הוא המציא את האיכוני שב"כ, דבר שלא מתאים לעניין הזה. תודה שזה, כי אתה אומר שהקואליציה והאופוזיציה בדעה אחת בעניין הזה, ואתה התנגדת לאיכוני השבק. שזה אחד הכלים היעילים ביותר למציאת ההדבקה, שרשרת ההדבקה. ממש לא. ממש לא. אני דרך אגב תמכתי באיכוני השבק בנגלה הראשונה, כאשר לא היינו מאורגנים מספיק טוב. אבל בין הנגלה הראשונה לנגלה השנייה, אף אנחנו יודעים שאיכוני השבק הם מאוד מאוד בעייתים. אנחנו יודעים היום שהם לא מדויקים מספיק, והם מכניסים אלפי אנשים
לבידוד, שלא צריך להכניס אותם לבידוד, אחד. אבל מה שהיה צריך לעשות, היה צריך להרכיב מערך של תחקירנים, כדי שכל מי שנדבק אפשר יהיה לדעת בדיוק איפה הוא היה ומי הוא נפגש. כן. את יודעת כמה תחקירנים כאלה עובדים היום? את יודעת? אני שואל אותך. מעט מאוד. 27 תחקירנים כאלה עובדים היום. 27. את יודעת כמה צריך? צריך בסביבות 1,500-2,000. כן. עכשיו יש כל כך הרבה מובטלים. במקום שלם לדמי אבטלה אפשר לקרוא להם. אז למה אתם מערימים קשיים על איכוני השבק? חבר הכנסת בן ברק, זה בדיוק לא עושה, אנחנו, אני אומר לך, כי איכוני השבק, אין להם מקום, אם אין את המערך התומך, אם את עושה רק איכונים של שבק, את מכניסה אלפי אנשים לבידוד שלא לצורך, ולכן זה מיותר. אם היה בא איכוני השבק במידה מסוימת, יחד עם מערך תחקור, נכון, היינו תומכים בו. אבל לעשות רק איכוני שבק, מיותר, וסתם מכניס אנשים לבידוד שלא לצורך. היה צריך להקים את המערך, צריך להקים אותו מחר בבוקר, אנחנו תומכים בזה, אנחנו ניתן את כל הגיבוי לזה, שיגייסו עכשיו 2,000 איש, ואנחנו נדאג, ויש אנשים מוכשרים לזה, את יודעת, סלקטורים באלעל, שמובטלים היום. טוב, שמענו את הרעיון הזה. הם עברו קורס בתחקור. כן. חבר הכנסת בן ברק, למה אתה לא מצטרף לקבינט האזרחי של נפתלי בנט, חבר הכנסת בנט? אתה לא הזמין אותי. אני דווקא רוצה לשבח. כן. את נפתלי בנט, שהוא באמת עוסק בעניין הזה, ואכן עושה, אני חושב, גם רעיונות טובים מאוד. חבל שלא מאמצים את זה. נפתלי בנט, עוד שהיה שר הביטחון, אמר שזה צריך לעבור לצהל. הלקח מהפעם הראשונה זה שצריך להיות, בפיקוד העורף, ברחל. גם את זה לא עשו מכל מיני שיקולים פוליטיים. חבל שמנהלים את המשבר הזה בניתוק ממה שצריך, ולפי שיקולים פוליטיים ופופוליסטיים, ולא בצורה מקצועית. חבל מאוד, ראש הממשלה נכשל בעניין הזה, ולטעמי הוא צריך להתפטר. אם הלכת לעניין הפופוליסטי ועל ראש הממשלה צריך להתפטר, אז בוא נלך עוד שלב. אנחנו מדברים פה כל הזמן על העניין הכלכלי ועל התפקוד של שר האוצר ישראל כץ, ואחד הרעיונות שעלו זה לחתוך מהמשכורות הגבוהות במגזר הציבורי וגם מהפנסיות התקציביות. איך אתה עם הסוגיה הזו? אני חושב שאם יביאו תוכנית כלכלית של קיצוצים בשביל לתמוך בשכבות שנפגעו, אני חושב שיש לזה, אני בעד העניין הזה, צריך לעשות זה לתקופה מסוימת, להגדיר אותה מראש, ואני בהחלט בעד העניין הזה. כולם צריכים להיות תחת האלונקה, כולם צריכים לשאת בנטל, לא יכול להיות שיהיו אנשים שהמשיכו את החיים שלהם כרגיל, ויהיו אנשים שקרסו, אני בהחלט בעד העניין הזה. אז תציעו, חבר הכנסת בן ברק, אתם חברי כנסת, תביאו הצעת חוק לקצץ בפנסיות התקציביות, זה סופר חשוב, מדובר במיליונים. תראי, יש כאן ממשלה, ויש כאן שר אוצר, אם הוא יביא הצעה שתהיה נורמלית, אנחנו לא נתנגד לה. הבנתי. אנחנו לא נתנגד לה. אז בתור אופוזיציה אתה אומר נשאיר את זה לשר. תראה, מי שעושה תוכניות כלכליות זה שר האוצר, שם אצלו המנדט. טוב, אתה מסכים עם האמירה של חבר הכנסת לפיד, יושב ראש האופוזיציה, שיהיה אלימות ברחובות? אני חושב שאם הממשלה לא תתעשת ותעשה את הדברים הנכונים ותתחיל להיות, להגיד אמירות שהיא מתכוונת אליהם ולהיות אמינה, אז כן, יש מצב שאנשים יאבדו אמון ויצאו לרחובות, אני מקווה שלא נגיע לזה. גם אלימות, אתם אומרים. אבל ברשותך, יש עכשיו הצעת, הצבעה, יש עכשיו הצבעת אמון ואני חייב לך להצביע. חבר הכנסת רם בן ברק, אז תודה. אז שיהיה ערב רבה. טוב. תודה ערב רבה. כן, חברים. אני רוצה להתייחס קודם למה שאמר חבר הכנסת רם בן ברק בסיום דבריו, בקשר כן. לאלימות ששאלתי מיאיר כן. לפיד. כן. מצד אחד מה שיאיר לפיד אומר בקשר לאלימות נשמע לנו מאוד הזוי וקיצוני ולא יקרה. אנחנו רואים מה שקורה בארצות הברית. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהם מכוונים. בדיוק. כן. לשם השמאל מהכיוון הזה מכוון שיהיו אנשים מסכנים כל כך שלא יהיה להם מה להפסיד. בתמיכת כמובן בשילוב כוחות עם השמאל הרדיקלי, לצאת לרחובות ואנרכיה, מה שאנחנו רואים בארצות הברית. כן. השמאל תמיד מהם באלימות, זה לא חדש, הוא גם יודע לבצע, מניסיון עבר מר. אבל אני רוצה להגיד משהו על כל, את יודעת, לקחת אותו מהסיפוח, מהחלת הריבונות, אצלם זה סיפוח. כן. לנושא הזה. אני רוצה לחזור להחלת הריבונות, שאני לא חושב שהם פקטור, באמת. בואי נגיד, נשים את הדברים על השולחן. יש עתיד לא תחליט לכאן או לכאן בנושא. כן. כמו שהרשימה המשותפת לא תהיה פה פקטור בהחלטה. מי שבאמת תהיה פה פקטור בהחלטה בסוף, זה נתניהו בראש ובראשונה. גנץ, כגלגל עזר, וגם ימינה תצטרך, הבעת דעה שלה מאוד מעניינת, האם בסוף היא תצביע בעד או נגד. ואני חושב, אני חזרתי על זה גם אצלך פה בעבר, שכל ח"כ, כל איש שמגדיר את עצמו איש ימין, או אפילו איש מרכז,
שמצביע נגד, או שדורש לתת בתמורה איזה עצם לפלסטינים, או כל דבר כזה, הוא פשוט לא מבין מה הוא עושה. הסיפור האמיתי שהחלת ריבונות צריכה לעבור כהחלטת ממשלה, הם לא צריכים את הכנסת בכלל. נתניהו לא צריך את הכנסת, הוא צריך להעביר, יכול להעביר את זה בהחלטת ממשלה. יכול להיות שהוא רוצה בשביל הקונצנזוס. סיימתי עם זה את השעה הקודמת על גבי אשכנזי, ומי ששם מקלות בגלגלים מתוך הממשלה. אבל אני רוצה לקחת אתכם דווקא לעניין עם הפנסיות התקציביות. שאלתי אותו, ולא סתם אמרתי, למה אתה לא מצטרף לבנט? הרי חבר הכנסת נפתלי בנט רוצה להביא הצעות אופרטיביות. נכון. ואמרתי לו, אז הנה, פנסיות תקציביות. תציע הצעת חוק, לחתוך. לא, לא, יש שר אוצר. אז מה, פתאום האופוזיציה לא נושכת? לא הבנתי. האופוזיציה יש מקומות שכואב לה גם. פנסיות תקציביות, פנסיות תקציביות, יש שם הרבה אנשים שזה יהיה ביס לא נעים בשבילם. תנוח להם לדבר על 20 אלף של נתניהו, אבל כשזה מגיע ל-80-90 אלף שהם מקבלים מהמדינה. אגב, אני רוצה לציין משהו שאמר אתמול פרופסור עומר מואב מתוך הקבינט המאורגן הזה, שהיה מאוד מעניין ותפס אותי במילים שלו. אמר, אנחנו צריכים להפסיק לחשוב על כל הזמן לדאוג לעסקים, אנחנו צריכים לדאוג לאנשים. זאת אומרת, לדאוג לעסק שיכול להיות שיקרוס כלכלית אחר כך שזה, זה לא הגיוני, צריך לוודא שלאנשים יהיה מה לאכול, איך לשלם שכר דירה. כן, אבל אני לא שמעתי את מואב מפורום קהלת, נכון? אני לא שמעתי אותו, אבל בעניין הזה, השישה מיליארד שעברו, באמת עברו, הנגלה הראשונה, באמת עברו לעסקים, הראל ויזל, אלפרין ואחרים, בעלי העסקים הקטנים, זה האנשים. נכון, זה בדיוק. זה באמת המסיק ביניהם הכסף לא עובר. אבל לא, זה בדיוק העניין. רגע, שנייה אחת. זה בדיוק העניין שאני מדברת עליו, של העסקים, הראל ויזל, פוקס וכו', לבין העסקים הקטנים ולא העסקים, זה האנשים. אני חושב שתחלק, יש שלוש שכבות, ותמונת המצב היא חלקית, זה לא לגמרי כישרון ולא לגמרי הצלחה. יש את השכבה של העסקים הגדולים מאוד, שהם לא קיבלו אגב שקל. חוץ מויזל שגם הודיע שזה, רובם לא קיבלו כמעט כלום. אני אתן לך את התשובה. למעט מקרה של אלעל שהמדינת ישראל צריכה להציל אותה במיליארדים. יש את השכבה של העסקים הבינוניים והקטנים שהם קיבלו, אבל לא מספיק. עכשיו, שם זה כמו שאת אומרת, זה שילוב, זה גם האנשים עצמם, אבל זה גם עסק שהרבה פעמים מחזיק עוד בן אדם, עוד שתיים. עכשיו אני אתן לך את העובדות, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. ויש את האנשים בשטח. אני אתן לך את העובדות. אני צריכה לחדד את הסיפור הזה, רק דבר אחד, יש הבדל בין לתת כסף לעסק, בשביל שיחזיק את האנשים או יחזיר אותם לחל"ת, לבין לתת כסף לאנשים שהוצאו לחל"ת ופוטרו מעבודתם. לא צריך לתגמל את העסק בהכרח על זה שהוא מחזיר את האנשים, או על זה שהוא מחזיק אותם בחל"ת, אלא לדאוג לאנשים עצמם שיבדו את פרנסתם. בעיקר צריך להניע את הכלכלה על ידי העסקים הקטנים והבינוניים. אתן לכם פרט עובדה, ואתם תעשו את המתמטיקה. אני לא עושה את המתמטיקה בשבילכם, בסדר? עליי. איך קוראים לראש אגף התקציבים באוצר? שאול מרידור. הוא היום הבוס, היום מנכ"ל המשרד בדמות ראש אגף התקציבים. אמרת, מי עורך דין שייצג את הראל ויזל, אלפרין ואחרים? מתן מרידור. זהו, אמרתי. זהו, תעשו את המתמטיקה לבד. תעשו את המתמטיקה לבד, זה כבר נושא ישן, זה היה, כבר קיבלו את הכסף, הכל בסדר. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרפים אלינו, אבי גרינצייג. שלום וברכה. אורלי רפפורט, פעם ראשונה בזמן כנסת. שלום, נכון, איזה כיף. מה נשמע, חברים? דבש. משהו מעוניין בכנסת ישראל, קורונה. בינתיים כנסת כמנהגה קצת מתקוטטים. עלו לנו את הכנסות בסכום לא מבוטל, ואני מבין שגם יש... עלו הכנסות. כן, בתוך הכנסת גם יש מגבלות, וצפויות עוד מגבלות כנראה לגבי בגלל הקורונה, בגלל הגל השני, אבל את יודעת, לעצמם הם מחמירים. בכללים של בתוך הכנסת עצמה, אז כבר הגבילו כמה דברים, את המספר כניסות שכל חק יכול לזה, אפילו השערים המיתולוגיים שהכנסת סגורים ונכנסים מהצד, אז זה מתכוונים... תגיד, אתה דיברת על עליית הכנס, כי ידעת שהציוץ של מירב בן ארי הראשון שלנו עוסק בזה? לא, לא, אז הנה, הוא לא ידע, אבל אנחנו נראה את הציוץ של מירב בן ארי... סליחה, מירב מיכאלי, למה אמרתי בן ארי? היה לי בראש. מירב מיכאלי, הכנס על עטיית מסכה הועלה ל-500 ש"ח, מיליון מובטלות ומובטלים ובלי הכנסה, אבל שר האוצר עדיין לא ענה לדרישה שלי לסבסד מסכות או לפחות לפקח על מחירן. שוב, הציבור משלם. תראי, יש קצת צדק בנקודה שהיא מעלה, אבל בואי לא נתאמם שנייה. מה? פיקוח? רגע, לא, יש, קודם כל, לא דורשים מסכה ספציפית. כל אחד אמרו, נתנו גם אופציה לשים צעיף או משהו כזה, גם זה בסדר. לא, גרינצייג, השאלה אם אנחנו רוצים פיקוח. נגיד שצריך לחלק מסכות, לחלק מסכות, אבל הפיקוח כן צריך להיות וצריך להיות יותר אקטיבי. אוי, בבוי. אני הסתובבתי שבוע שעבר. לא, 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 פיקוח על מחירים, לא פיקוח על... לא מחירים, רגע, לא, אני מדברת על פיקוח. אני ראיתי את הפיקוח של המחירים. פיקוח על מחירים. רגע, אני רוצה לספר שתי חוויות שהיו לי מסכות. אנחנו מתחילים ליפול, כן. שנייה, אחת, הייתי בתל אביב שבוע שעבר, אין נפש חיה עם מסכה. הגזמת. אני הסתובבתי, עברתי בשלוש רחובות ראשיים, בשעות הערב הרגילים, שלושה רחובות. בשעה 6-7 בערב, לא היה בן אדם אחד עם מסכה. בן שיחי, האדם שאותו הייתי צריך לפגוש שם, ושאלתי אותו, איפה המסכה שלך? הוא אומר לי, כשיגיע פקח, הוא מראה לי, יש לו בכיס.
זה אחד. שתיים, יום אחד נתקעתי בשכונה ירושלמית לא חרדית, בלי מסכה. יצאתי עם רכב וגיליתי שהמסכה שלי נקרעה. נכנסתי לקיוסק כדי לקנות מסכה. אני מגלה שאין מסכות פשוטות, אין את המסכות של 2 שקל, 3 שקל, 6 בכל הזה, יש שם רק מסכות בסטייל ב-20-30 שקל. כן. אז אם את מדברת על פיקוח המחירים... חבר'ה, אני עוצר את הדיון, אנחנו נחזור לדיון, פשוט מצטרף אלינו חבר הכנסת רם בן ברק, ואנחנו רוצים לפנות אליו. שלום, חבר הכנסת רם בן ברק, יש עתיד תלם. שלום, ערב טוב. אנחנו איתך בעניין כנס שערכתם בשבוע שעבר, אתה בן מארגניו, בנושא סיפוח הצדדי והסכנות התמונות בו. כן, מה את רוצה לשאול? אני רוצה לשאול על הכנס, שאני קוראת לו החלת ריבונות, אבל אני, אבל אנחנו הולכים עם העניין הזה, כן. מה עלה בכנס ומה היה הסיבה לקיומו? תראי, הסיבה לקיומו היה כוונות הסיפוח החד צדדי של נתניהו, שלשמחתי הרבה לא התממשו, ואני מקווה שגם לא התממשו בעתיד הקרוב. וזה לא שאני נגד סיפוח של חלקים ביהודה ושומרון לישראל, אני בעד. אני גם חושב שבקעת הירדן חייבת להיות ישראלית בכל הסדר, אבל אני מדגיש בכל הסדר. אני חושב שאנחנו צריכים להגיע להסדר עם הפלסטינים, בהסדר עם מדינות ערב, עם הקהילה הבינלאומית, כזאת שיקבעו את הגבולות הקבע שלנו, ובהסכמה ולא בצורה חד צדדית. נו, אבל עד היום זה לא עבד הסיפור הזה של הסכמה. אין פרטנר, אין מי שיושב על שולחן המשא-ומתן. כנראה שלא ניסו מספיק טוב. אני חושב שבעת, אני חושב שסיפוח חד צדדי הוא מסוכן למדינת ישראל. בעת הזאת היא יותר מתמיד. אנחנו במצב כלכלי מאוד מאוד בעייתי כרגע. אנחנו במצב ביטחוני מאוד רגיש כרגע. ולשים את כל, לסכן את כל מה שאנחנו עושים עכשיו, כדי לרצות כמה אלפי אנשים בשביל לזכות אולי בבחירות שיהיו או לא יהיו בקרוב, לא סיבה מספיק טובה לעשות את הסיפוח הזה. למה כמה אלפי אנשים? הרי הבחירות נערכו על בסיס העניין הזה, וככל שידוע לי... לא, שום דבר לא נערך על בסיס... נתניהו דיבר בנסיבות עיתונאים על החלת ריבונות, זה לא היה מונפץ, זה היה בדיוק. אבל תראי, היה הרי סקר עכשיו, שאמר שרק 4% מהציבור מתעניין בעניין של הסיפוח. לציבור הישראלי... הסקר הטוב ביותר זה בחירות במדינת ישראל. הרבה יותר קשות מהסיפוח. סקר יותר טוב מ-4%, שאני לא יודעת מה המקור שלו. בחירות מדינת ישראל. 4% מתושבי מדינת ישראל מתעניינים כרגע בסיפוח. יש לנו מיליון מובטלים, יש אנשים שלא יודעים איך הם גומרים, לא את החודש, הם לא יודעים איך הם גומרים את היום, והממשלה צריכה להתעסק אך ורק בזה כרגע, ולא להכניס את מדינת ישראל להרפתקה מסוכנת, עם בעיות ביטחוניות. אני רוצה שנזכיר לך מה קרה כשפתחו את מנהרת הכותל, שזה אירוע הרבה הרבה יותר קטן. אז חבר הכנסת בן ברק, אני הולכת איתך בעניין הזה. אני הולכת איתך בעניין הזה. למה בתקופת משבר קורונה כל כך חמורה, אתם עורכים כנס בעניין של מה שאתם קוראים לו סיפוח, ולא עכשיו אומרים בוא ניתן כנס בעניין קורונה והפתרונות שאנחנו מציעים? אז תראי, מה שאתה עושה עכשיו זה דמגוגיה... למה? בבקשה, אתה יכול להשיב. אנחנו, כי אנחנו, אני עונה לך, אני מגיב לך, אנחנו עושים את הכנס כדי למנוע את הסיפוח, עשינו את הכנס כדי למנוע את הסיפוח, לא כדי שיהיה סיפוח. עשינו את הכנס כדי למנוע את הסיפוח. אגב, בכל מה שקשור לקורונה, בכל מה שקשור לפעולות למען איך להתמודד עם הבעיה הכלכלית שנוצרה בעקבות הקורונה, איך להתמודד מבחינה בריאותית, אין אופוזיציה וקואליציה. אני לא יודע אם את עוקבת אחרי הדיונים, אנחנו תומכים בכל דבר שיכול לעזור לעצמאים, שיכול לעזור למובטלים, בלי שום קשר לקואליציה או לאופוזיציה. אני רוצה להגיד לך שבעניין הקורונה, ובעניין הטיפול הכלכלי, יש כאן מחדל שלא היה כדוגמתו במדינת ישראל. לפני 3 חודשים קיבלנו את הגל הראשון. אנחנו יודעים בדיוק מה לא היה בסדר, מה עשינו לא בסדר בגל הראשון, כי לא ידענו, אנחנו לא היה שום הפקת לקחים, והגיע הגל השני עכשיו, ואנחנו עושים את אותם טעויות שעשינו בפעם הקודמת. אבל מה, יש כאן ראש ממשלה, הוא מדבר בסיסמאות, כמו שהייתה את השריפה בכרמל, הוא הציא את הסופר טנקר, כאן הוא המציא את האיכוני שבק, דבר שלא מתאים לעניין הזה. תודה שזה, כי אתה אומר שהקואליציה והאופוזיציה בדעה אחת בעניין הזה, ואתה התנגדת לאיכוני השבק. שזה אחד הכלים היעילים ביותר למציאת ההדבקה, שרשרת ההדבקה. ממש לא.
ממש לא. אני דרך אגב תמכתי באיכוני השבק בנגלה הראשונה כאשר לא היינו מאורגנים מספיק טוב. אבל בין הנגלה הראשונה לנגלה השנייה, אף אנחנו יודעים שאיכוני השבק הם מאוד מאוד בעייתים. אנחנו יודעים היום שהם הם לא מדויקים מספיק והם מכניסים אלפי אנשים לבידוד שלא צריך להכניס אותם לבידוד אחד. אבל מה שהיה צריך לעשות, היה צריך להרכיב מערך של תחקירנים כדי שכל מי שנדבק אפשר יהיה לדעת בדיוק איפה הוא היה ומי הוא נפגש. כן. יודעת כמה תחקירנים כאלה עובדים היום? את יודעת? אני שואל אותך. מעט מאוד. 27 תחקירנים כן. כאלה עובדים היום. כן. 27. את יודעת כמה צריך? צריך בסביבות 1,500-2,000. כן. עכשיו יש כל כך הרבה מובטלים. במקום שלם להם דמי אבטלה אפשר לקרוא להם. אז למה אתם מעריבים קשיים על איכוני השב"כ? חבר הכנסת בן ברק, אנחנו לא עושים, אנחנו, אני אומר לך, כי איכוני השב"כ, כי איכוני השב"כ, אין להם מקום. אם אין את המערך התומך, אם את עושה רק איכונים של שב"כ, את מכניסה אלפי אנשים לבידוד שלא לצורך, ולכן זה מיותר. אם היה בא איכוני השב"כ במידה מסוימת, יחד עם מערך תחקור, נכון, כן. היינו תומכים בו. טוב. אבל לעשות רק איכוני שב"כ מיותר, וסתם מכניס אנשים, לבידוד שלא לצורך. אגב, היה צריך כן. להקים את המערך, צריך להקים אותו מחר בבוקר, אנחנו תומכים בזה, אנחנו ניתן את כל הגיבוי לזה, שיגייסו עכשיו 2,000 איש, ואנחנו נדאג, ויש אנשים מוכשרים לזה, את יודעת, סלקטורים באלעל, שמובטלים טוב, היום. טוב, שמענו את הרעיון הזה. הם עברו כן. קורס בתחקור. כן. חבר הכנסת בן ברק, למה אתה לא מצטרף לקיבינט האזרחי של נפתלי בנט, חבר הכנסת בנט? אתה לא הזמין אותי. אני דווקא, אני דווקא רוצה לשבח. כן. את נפתלי בנט, שהוא באמת עוסק בעניין הזה. ואכן עושה, אני חושב, גם רעיונות טובים מאוד. חבל שלא מאמצים את זה. נפתלי בנט, עוד שהיה שר הביטחון, אמר שזה צריך לעבור לצהל. הלקח מהפעם הראשונה זה שצריך להיות, בפיקוד העורף, ברחל. גם את זה לא עשו מכל מיני שיקולים פוליטיים. חבל, חבל שמנהלים את המשבר הזה בניתוק ממה שצריך, ולפי שיקולים פוליטיים ופופוליסטיים, טוב. ולא בצורה מקצועית. חבל מאוד, ראש הממשלה נכשל בעניין הזה, ולטעמי הוא צריך להתפטר. אם הלכת לעניין הפופוליסטי ועל ראש הממשלה צריך להתפטר, אז בוא נלך עוד שלב. אנחנו מדברים פה כל הזמן על העניין הכלכלי ועל התפקוד של שר האוצר ישראל כץ, ואחד הרעיונות שעלו זה לחתוך מהמשכורות הגבוהות במגזר הציבורי וגם מהפנסיות התקציביות. איך אתה עם הסוגיה הזו? אני חושב שאם יביאו תוכנית כלכלית של קיצוצים בשביל לתמוך בשכבות שנפגעו, אני חושב שיש לזה, אני בעד העניין הזה, צריך לעשות את זה לתקופה מסוימת, להגדיר אותה מראש, ואני בהחלט בעד העניין הזה. כולם צריכים להיות תחת האלונקה, כולם צריכים לשאת בנטל, לא יכול להיות שיהיו אנשים שהמשיכו את החיים שלהם כרגיל, ויהיו אנשים שקרסו, אני בהחלט בעד העניין הזה. אז תציעו, חבר הכנסת בן ברק, אתם חברי כנסת, תביאו הצעת חוק לקצץ בפנסיות התקציביות, זה סופר חשוב, מדובר במיליונים. תראי, יש כאן ממשלה, ויש כאן שר אוצר, אם הוא יביא הצעה שתהיה נורמלית, אנחנו לא נתנגד לה. הבנתי. אנחנו לא נתנגד לה. אז בתור אופוזיציה אתה אומר נשאיר את זה לשר. תראה, מי שעושה תוכניות כלכליות זה שר האוצר, שם אצלו המנדט. טוב, אתה מסכים עם האמירה של חבר הכנסת לפיד, יושב ראש האופוזיציה, שיהיה אלימות ברחובות? אני חושב שאם הממשלה לא תתעשת ותעשה את הדברים הנכונים ותתחיל להיות, להגיד אמירות שהיא מתכוונת אליהם ולהיות אמינה, אז כן, יש מצב שאנשים יאבדו אמון ויצאו לרחובות, אני מקווה שלא נגיע לזה. גם אלימות, אתם אומרים. אבל ברשותך, יש עכשיו הצעת הצבעה, יש עכשיו הצבעת אמון ואני חייב לך להצביע. חבר הכנסת רם בן ברק, אז תודה. אז שיהיה ערב טוב. תודה. תודה רבה. כן, חברים. אני רוצה להתייחס קודם למה שאמר חבר הכנסת רם בן ברק בסיום דבריו, בקשר כן. לאלימות ששאלתי עם כן. יאיר לפיד. כן. מצד אחד, מה שיאיר לפיד אומר בקשר לאלימות נשמע לנו מאוד הזוי וקיצוני ולא יקרה. אנחנו רואים מה שקורה בארצות הברית. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהם מכוונים. בדיוק. כן. לשם השמאל מהכיוון הזה מכוון שיהיו אנשים מסכנים כל כך שלא יהיה להם מה להפסיד, בתמיכת כמובן בשילוב כוחות עם השמאל הרדיקלי, לצאת לרחובות ואנרכיה, מה שאנחנו רואים בארצות הברית. כן. השמאל תמיד מאיים באלימות, זה לא חדש, הוא גם יודע לבצע, מניסיון עבר מר,
אבל אני רוצה להגיד משהו על כל ה... את יודעת, לקחת אותו מהסיפוח, מהחלת הריבונות, אצלם זה סיפוח. כן. לנושא הזה. אני רוצה לחזור להחלת הריבונות, שאני לא חושב שאין פקטור, באמת. בואי נגיד, נשים את הדברים על השולחן, יש עתיד לא תחליט לכאן או לכאן בנושא. כן. כמו שהרשימה המשותפת לא תהיה פה פקטור בהחלטה. מי שבאמת יהיה פה פקטור בהחלטה בסוף, זה נתניהו בראש ובראשונה, גנץ כגלגל עזר, וגם ימינה תצטרך, הבעת דעה שלה מאוד מעניינת, האם בסוף היא תצביע בעד או נגד. ואני חושב, אני חזרתי על זה גם אצלך פה בעבר, שכל חק, כל איש שמגדיר את עצמו איש ימין, או אפילו איש מרכז, שמצביע נגד, או שדורש לתת בתמורה איזה עצם לפלסטינים, או כל דבר כזה, הוא פשוט לא מבין מה הוא עושה. הסיפור האמיתי שהחלת ריבונות צריכה לעבור כהחלטת ממשלה, הם לא צריכים את הכנסת בכלל. נתניהו לא צריך את הכנסת, הוא צריך להעביר, הוא יכול להעביר את זה בהחלטת ממשלה. יכול להיות שהוא רוצה בשביל הקונצנזוס. סיימתי עם זה את השעה הקודמת על גבי אשכנזי, ומי ששם מקלות בגלגלים מתוך הממשלה. אבל אני רוצה לקחת אתכם דווקא לעניין עם הפנסיות התקציביות. שאלתי אותו, ולא סתם אמרתי, למה אתה לא מצטרף לבנט? הרי חבר הכנסת נפתלי בנט רוצה להביא הצעות אופרטיביות. נכון. ואמרתי לו, אז הנה, פנסיות תקציביות. תציע הצעת חוק, לחתוך. לא, לא, יש שר אוצר. אז מה, פתאום האופוזיציה לא נושכת? לא הבנתי. האופוזיציה יש מקומות שכואב לה גם. פנסיות תקציביות, פנסיות תקציביות, יש שם הרבה אנשים שזה יהיה ביס לא נעים בשבילם. נוח להם לדבר על 20 אלף של נתניהו, אבל כשזה מגיע ל-80-90 אלף שהם מקבלים מהמדינה... אגב, אני רוצה לציין משהו שאמר אתמול פרופסור עומר מואב מתוך הקבינט המאורגן הזה, שהיה מאוד מעניין ותפס אותי במילים שלו. אמר, אנחנו צריכים להפסיק לחשוב על כל הזמן לדאוג לעסקים, אנחנו צריכים לדאוג לאנשים. זאת אומרת, לדאוג לעסק שיכול להיות שיקרוס כלכלית אחר כך שזה, זה לא הגיוני, צריך לוודא שלאנשים יהיה מה לאכול, איך לשלם שכר דירה. אני לא שמעתי את מואב מפורום קהלת, נכון? אני לא שמעתי אותו, אבל בעניין הזה, השישה מיליארד שעברו, באמת עברו, הנגלה הראשונה, באמת עברו לעסקים, הראל ויזל, אלפרין ואחרים, בעלי העסקים הקטנים... זה האנשים. נכון. זה בדיוק. זה באמת המסיק בלהם הכסף. אבל לא, זה בדיוק העניין. רגע, שנייה אחת. זה בדיוק העניין שאני מדברת עליו, של העסקים, הראל ויזל, פוקס וכו', לבין העסקים הקטנים ולא העסקים. זה אנשים. אני חושב שצריך לחלק. יש שלוש שכבות, ותמונת המצב היא חלקית. זה לא לגמרי כישרון ולא לגמרי הצלחה. יש את השכבה של העסקים הגדולים מאוד, שהם לא קיבלו אגב שקל. חוץ מויזל שגם הודיע שזה, רובם לא קיבלו כמעט כלום. לא, אני אתן לך את התשובה. למעט מקרה של אלאל שהמדינת ישראל צריכה להציל אותה במיליארדים. יש את השכבה של העסקים הבינוניים והקטנים שהם קיבלו אבל לא מספיק. עכשיו, שם זה כמו שאת אומרת, זה שילוב, זה גם האנשים עצמם, אבל זה גם עסק שהרבה פעמים מחזיק עוד בן אדם, עוד שתיים. עכשיו אני אתן לך את העובדות, אנחנו חייבים לתת לאנשים בשטח. אני אתן לך את העובדות. אני צריכה לחדד את הסיפור הזה, רק דבר אחד, יש הבדל בין לתת כסף לעסק, בשביל שיחזיק את האנשים או יחזיר אותם לחל"ת, לבין לתת כסף לאנשים שהוצאו לחל"ת ופוטרו מעבודתם. לא צריך לתגמל את העסק בהכרח על זה שהוא מחזיר את האנשים, או על זה שהוא מחזיק אותם בחל"ת, אלא לדאוג לאנשים עצמם שיבדו את פרנסתם. בעיקר צריך להניע את הכלכלה לידי העסקים הקטנים והבינוניים. אני אתן לכם פרט עובדה, ואתם תעשו את המתמטיקה. אני לא עושה את המתמטיקה בשבילכם, בסדר? עליי. איך קוראים לראש אגף התקציבים באוצר? שאול מרידור. הוא היום הבוס, היום מנכ"ל המשרד בדמות ראש אגף התקציבים. אמרת, מי עורך דין שייצג את הראל ויזל, אלפרין ואחרים? מתן מרידור. זהו, אמרתי. זהו, תעשו את המתמטיקה לבד. תעשו את המתמטיקה לבד, זה כבר נושא ישן, זה היה, כבר קיבלו את הכסף, הכל בסדר. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. דיון בוועדת הכספים על מצבן הכלכלי של הרשויות המקומיות ותושבי היישובים בהם נקבע סגר, מצטרף אלינו גבי בן דורי, מי מובילה מטה המאבק למען התיירות בדבריה. שלום גבי. שלום. מה קורה בדבריה? המצב לא טוב. כן. המצב לא טוב. אין תיירות, וכדי שאתה בנויה בעיקר על עבודה של תיירות, ירדה, ולעומת זה היא לא בנויה לתיירות הישראלית, שבאילת ובים המלח הושקעו מיליונים של כספים בתיירות ישראלית, בטבריה לא הושקע, והתייר הישראלי פחות מגיע. כן, אנחנו מכירים את הטעות, טעות, כן, במרכאות, טעות גדולה, בשבוע שעבר אמרו שיש הדבקה בטבריה, אחרי זה התברר שהיה שם משהו ברחובות ספציפיים, בינתיים כבר ביטלו מלונות, ביטלו אטרקציות, ומי שמשלם זה בעצם אתם, אנשי התיירות בדבריה. ממש, ממש ככה. האזורים שאמרו שיש בהם קורונה בכלל, הם בדבריה אלית, הם לא בכלל בעיר דבריה ולא באזור הכינרת, והיו פתולים מכסף.
הם מחכים לתיירים של הישראלים שיחזרו. כן. איזה רעיונות יצירתיים יכולה מדינת ישראל לסייע לתיירות בדבריה במקומות אחרים בארץ? היא יכולה להביא, אפשר להביא א' את כל החברות הממשלתיות, כל הוועדי עובדים הממשלתיים שיכולים לבוא לנפוש בטבריה, לכוון אותם לכיוון טבריה, או כן לעשות פסטיבלים בטבריה. אני לא יודע כרגע בעידן הקורונה אם זה מעשי, אבל להביא קהל של ישראלים שיבוא לטבריה, כמו שהיו בימים עברו. תגיד, גבי, יכול להיות שזה חלק מהתקלה, למשל, של אם לדבר על רון קובי, שלא השקיע בזה מספיק בזמן שהוא היה בתפקיד? כי עכשיו לדבר על פסטיבלים ועל כנסים ועל דברים עם קורונה, זה לא בדיוק הזמן, וכן רואים במקומות אחרים איך הושקע. האם זה גם משהו שאפשר לשייך אליו? זה לא בגלל רון קובי שזה לא קרה. אם היו ממשיכים במסר שרון קובי עשה, ולהביא את הישראלים לטבריה, כמו שהוא ניסה להביא, זה היום אולי מצבה של טבריה אחרת, אבל כל הסיפור של רון קובי זה משהו פוליטי לחלוטין, זה לא קשור לאווירה שהייתה. בוועדת הכספים יש איזשהן תשובות חדשות, דברים שאתם יכולים לאחז בהן? בינתיים לא, בינתיים זה הכל דיבורים, בינתיים עוד אין, לא הגיעו תקציבים עדיין, עד כמה שאני יודע. אבל בינתיים זה הכל דיבורים, חלק מהתקציב זה לבנות בתי מלון בטבריה, אבל לבנות בתי מלון בטבריה... זה... גבי, לבנות בתי מלון זה הפתרון לעוד שנתיים, שלוש, לדעתי, כן? אפשר עכשיו, כמו שאמרת, להביא מטעם מדינת ישראל, ועדי עובדים וכאלה, אפשר לפרסם על חשבון משרד התיירות, אפשר להביא שוברים לציבור ישראלי. יש המון פתרונות יצירתיים, זה אגב, צריך לציין שהאבנגליסטים שהיו מגיעים לארץ, זה מוקד תיירות מאוד חשוב עבורם, והם גם לא נמצאים. נכון. גבי בן דורי, מובילי מטה המאבק למען התיירות בדבריה, תודה, ובעזרת השם שתצליחו, שנשמע דברים טובים. תודה. שתי נקודות הייתי רוצה להתייחס לדבריו. דבר ראשון, צריך לזכור שיש הרבה הרי תיירות בארץ שקיבלו מכה, אבל רובם קיבלו את המכה כבר בשלב הראשון בגלל תיירות חול. כן. זה תל אביב, ירושלים, אילת, כל אלה המלונות אכלו אותה כבר. טבריה שיותר מבוססת... אגב, לגבי תל אביב ראיתי, משרד התיירות פרסם, אטרקציות, כיסא חינם בחוף. אני מזכיר לך ששר התיירות שואף בהמשך יכול להיות לחזור לראשות עיריית תל אביב, אז בואי. אופה! זה לא סוד, הוא כבר התמודד בעבר. אופה, נכון. וטבריה יותר מבוססת על תיירות פנים, אז ממילא עכשיו היא סופגת את המכה יותר, כשהגל השני מתחזק. הדבר השני שמעניין, טבריה הרי נשענת כרגע, אין ראש עיר, הזכרת פה שרון קובי. ועדה קרואה. הביתה יש ועדה קרואה. מחפשים מישהו שינהל את זה באופן קבוע, כי כרגע המינוי הוא סוג של מינוי זמני שדרי שם שם, והוא מחפש כשר הפנים מישהו יותר איזה. יש דיבור על צביקה כהן, סגן ראש העיר שהבוקר התבשרנו שנדבק בקורונה פה מירושלים, שהוא גם טבריאני במוצאו, אז יש דיבור שאולי הוא זה שיבוא לנהל את העיר. אבל תשמעו, אולי זה לא היה ברור, בשבוע שעבר אמרו שיש הדבקה המונית, בסוף אמרו, טעו, ואז התברר שזה לא בדיוק... חבר'ה, אומרים לי באוזנייה שחבר הכנסת בנט במליאת הכנסת, ואנחנו צריכים לעבור למליאה. מליאה, בואו נראה מליאה. נמדים דום. להנהגה. אנחנו עכשיו ניצבים במשבר החברתי-כלכלי הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל. מקום המדינה ועד היום לא היה מצב של היקף כזה של מובטלים ועסקים קורסים. אין לנו זמן... הכי נכון היה להחליף ממשלה, אין זמן. אנחנו צריכים תוך 4 שבועות לצאת מהברוך. אלה הפעולות שצריך לעשות. משפט מקדים, בלימת המגפה הגדולה, השריפה הגדולה עם סמיכה רחבה, וזה כואב, אבל אז כשאתה מזיז את הסמיכה, פותח את המשק, אתה חייב להשאיר מישהו שיחבא את הדלקות הקטנות, וזה מערך לקטיעת שרשראות. מה שעשינו בגל הראשון, כיסינו, אבל המחדל זה שכשהזיזו את הסמיכה, לא היה מי שרואה פה דלקה בדימונה, פה דלקה בבני ברק ולא קיבה, והנה אנחנו עומדים שוב בשריפה. הנה מה שראש הממשלה צריך לעשות היום, צריך להחזיר את האמון, צריך לומר, אזרחי ישראל היקרים, אין לנו ברירה, עשינו פה שגיאה נוראה,
שהגענו, לא היינו אמורים להגיע לגל השני, אבל זה הגיע. אנחנו עושים עכשיו עסקה בין הממשלה לבין אזרחי ישראל. 4 שבועות הקרובים אנחנו מטילים סמיכה רחבה, כן, של הגבלות, כן, של התנהגות מופתית של אזרחי ישראל. אני מצפה מכם, אזרחי ישראל, לעלות למעמד, לשמור על הזקנים, לא להיות במקומות צפופים וכו'. אני מצידי, וממשלת ישראל, אנחנו ב4 שבועות האלה נעשה את הפעולות הבאות. נגייס 2,500 חוקרים אפידמיולוגיים ונאתר כל שריפה בתחילתה. נגדיל את היקף הבדיקות. נקים מחדש את המלוניות ונשלח מי שחולה למלונית, לבידוד, ולא הביתה להדביק את כולם. אנחנו נקים מיד מי שייתן פתרונות יצירתיים לכל סקטור וסקטור. מסעדות, נבטל את חוקי העזר העירוניים לחצי שנה, תצאו החוצה למדרכות, תקימו את המסעדות שם. סלקטורים שפוטרו באלעל, ניקח אותם לחקירות אפידמיולוגיות. וניקח מורי דרך שהם מובטלים, הם ידריכו נוער בטיולים בארץ, ואם הם רק יודעים אנגלית כי זה לתיירים, אז הילדים ילמדו אנגלית. וככה לעבור סקטור סקטור. 4 שבועות שמדינת ישראל יכולה, אם רק נחזיר את האמון, יכולה לעלות לאירוע, להביס את הקורונה ולהתחיל בתהליך של שיקום הכלכלה. תודה. אדוני ראשי הממשלה, בני גנץ ונתניהו, אם אתם לא יודעים לעשות את זה, תפנו את הדרך למי שיודע לעשות את זה. תודה, חבר הכנסת נפתלי בנט. יעלה ויבוא חבר הכנסת יאיר גולן. והוא אחרון הדוברים. טוב, אלה הדברים של חבר הכנסת בנט, אנחנו מיד נעסוק בזה גם כאן באולפן, פרסומות ומיד חוזרים. ועדת החוקה, חוק ומשפט דנה היום באיכוני השב"כ. הנה דברים שאמרה חברת הכנסת איילת שקד. אני חושבת שחוק איכוני השב"כ היה נכון, ואני אולי היחידה מכל הכנסת שצעקה כשביטלו אותו. חשבתי שצריך צריך לחוקק אותו מיד ולא להפסיק את השימוש, בו, אבל מה לעשות שהממשלה הזאת היא שלומיאלית והיא משתמשת בצורה שלומיאלית? נכון. צריך לקחת את איכוני השב"כ ביחד עם החקירות האנושיות ולהציב ביניהם. זה מה שצריך לעשות, ולצערי לא עושים את זה. החוק הזה, כפי שעברתי עליו, אני צר לי מאוד שאנחנו נאלצים לחזור ולהשתמש בו, אבל אני מבינה שאין ברירה. ליאור אקרמן מצטרף אלינו לשעבר בכיר בשב"כ, שלום. שלום וברכה. אז אומרת חברת הכנסת שקד, תמכתי בחוק, אבל הממשלה מתנהגת בשלומיאליות. אני חושב שהיא מדייקת לחלוטין בכל מילה. השימוש, העיקרון של שימוש ביכולות שב"כ, אני לא נכנס לזה אם זה הכרחי או לא, אבל מכיוון שהיכולות קיימות, ויש בהן אפשרות ויכולת להגן על ציבורים רחבים, נכון מאוד לעשות בזה שימוש. האופן שבו זה מבוצע הוא בהחלט שלומיאלי, מאחר, ופה צריך לומר כמה מילים רק להבהרה. כן. שב"כ נותן מידע גיאוגרפי כללי על ריכוזים של אנשים שנמצאים בקרבת חולים מאומתים. זה הכל. הוא לא אוסף מידע, הוא לא עוקב אחרי אנשים, הוא לא אוכף בידודים, הוא לא עושה שום דבר מעבר לזה, והוא לא שומר את המידע. הוא מעביר את הנתונים למשרד הבריאות. משרד הבריאות בתורו צריך לשלוח אמנם הודעות לחולים, אבל במקביל גם לפתוח מרכזי תגובה מאוישים, שאליהם החולים יכולים לפנות, לדווח על תקלות, לקבל פתרונות, לענות על שאלות. כל הממשק שמול האזרחים מתנהל בשלומיאליות מאוד רצינית על ידי משרד הבריאות. אני חושב שמהדבר הזה חשש ראש השב"כ, שבסופו של דבר להיות מעורב בתהליך אזרחי שרמת המקצועיות בו מאוד נמוכה, מה שעשוי להשליך על עמדת הציבור על מעורבות שב"כ. אבל בוא נגיד ככה, מבלי להרחיב, ובאמת אנחנו לא יודעים יותר מדי על אותם כלים, אולי אתה יודע, אני בטח לא יודעת. בכל אופן, אנחנו יודעים על אנשים שאומרים, ישבתי בבית, ואיכון שב"כ אמר שהייתי במקום X באותו זמן, וכרגע מכריחים אותי להיות בבידוד. אז מעבר להתנהלות הבאמת רשלנית מול משרד הבריאות, ואין מענה, ואנשים רוצים לקבל אישור לצאת מביתם ולא מקבלים את האישור, אבל בסופו של דבר, איך איכוני השב"כ
מזהים בן אדם שהיה במקום ספציפי למרות שהוא היה בבית. תראי, אני אומר לך, באופן כללי, גדולתו או יתרונו של שבק במסגרת המאבקים בטרור ובהגנה על ביטחוננו, הוא בזיהוי של מודיעין נקודתי. הוא יודע להגיע נקודתית לאנשים, גם על סמך מודיעין אנושי והרבה על סמך טכנולוגיות. כאן אנחנו מדברים על טכנולוגיה המונית. פה אנחנו לוקחים כלי שקיים, איכשהו מאזרחים אותו לצורך ההגנה מפני הקורונה, והם מבקשים משבק, תעביר לנו עכשיו אלפי נתונים על אלפי אזרחים ואלפי מספרי טלפון. אז אני מניח ששבק עושה את כל מה שהוא יודע ויכול, יש מצב, ואני לא יודע איפה הבאג, אבל יכול להיות שיש טעויות במספרי טלפון, יכול להיות שיש מספרי טלפון שמוזנים במערכת בכלל של מדינת ישראל, של כן. חברות הסלולר. היכולות האלה בעצם קיימות אז בכל מקרה, זה לא ממציאים כאן את הגלגל עם איכוני השבק הזה, מישהו עכשיו, נגיד הפחד והמאומה עשו על זה ששבק יעשו ככה, לשבק יש את היכולות ויכולים לעשות את זה בין אם קיבלו אישור או לא קיבלו אישור בגדול. זאת אומרת, אז נכון, בסופו של דבר... נכון, אבל בואי תחשבי על מצב, לצורך העניין, נניח שהיה פיגוע חס וחלילה, ושבק עיקן באזור את כל מי שהיה באזור, מבצעים חקירה מאוד מאוד מסודרת, ומגלים בחקירה הזאת מי באמת היה באזור, ומי יכול להיות שרק עבר, ומי במקרה יש איזה טלפון שגוי, שעלה במערכת והוא נמצא במקום אחר, אולי רשום על מישהו אחר. ואז החקירה מביאה מאוד מאוד מהר, תוך דקות אפילו ושעות ספורות, לפתרון. מה שלא קורה עכשיו, מכיוון שאף אחד לא בודק את הנתונים, אף אחד לא מאמת מול החולים איפה הם היו ומה הם עשו, ואף אחד לא מצליח לעלות על תקלות. ואם לא היינו מפספסים את הכמה חודשים האלו שפספסנו בגלל שלא אפשרו לעשות את האיכוני שבק, יכול להיות שכן היו מצליחים לדייק את זה בצורה יותר טובה? אני לא בטוח, אני לא חושב שזה קשור. אני חושב שעם האיכונים ובלי האיכונים, האיכונים הם כלי נוסף שיכולים, שיכול להקל מפני התפרצות המונית. בסופו של דבר זה לא הכלי היחידי. אני חושב שההנחיות... אנחנו עכשיו מתפרצות המונית לקראת. לקראת את פרצות המונית. כן, כן. אז עצם רצונה של המדינה, שוב, לעשות שימוש בכל הכלים העומדים לרשותה כדי לנסות לצמצם את הנזק, זה בסדר גמור, בזה אין פסול. האם יכולות להיות טעויות? יכול להיות שיש טעויות. איפה הטעויות? אנחנו לא יודעים. האם הם במשרד הבריאות? האם הם בממשק הטכנולוגי שבו מועבר המידע בין שבק לבין משרד הבריאות? גם את זה אנחנו לא יודעים. עובדתית, אנחנו רואים שכששבק צריך לפענח פיגועי טרור, הוא מגיע בדיוק רב מאוד. כן. מהר מאוד המפגעים. זה נכון. ליאור אקרמן, לשעבר בכיר בשבק, תודה על המידע הזה, החכמנו, תודה. תודה רבה לכם. אני אתן לך קודם, אני רואה שאתה עם ה... לא, כל הדיון הזה, זה נורא מטופש. בואי, אף אחד לא אוהב... למה מטופש? אף אחד לא אוהב, ואף אחד לא חושב ש... הוא מרגיז. נתחיל מהסוף, מה הפחד? שמישהו באמת חושב ששבק מחטט בוואטסאפ קאט שכל אחד... לא, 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 זה לא הקטע. זה שטויות, אבל זה מה שמפיצים ומלחיצים, מחטטים לך בפלאפון, רואים איזה קומטה. זה לא הקטע. אורלי שאלה בחוכמה את הדברים. מה שקורה היום? היכולת קיימת, בדיוק. היכולת קיימת, ואם היינו כמה חודשים עכשיו עובדים על התהליך הזה, זה היה עובד עכשיו פיקס. נכון. אני לא יודעת, אני לא יודעת אם היו משכללים כלי שהוא לא אמור להיות אזרחי. לא הכלי, את ההתנהלות מולו. כן, כן, כן. זאת אומרת, את השימוש בו. זה כן, אני מדברת על זה. חבר'ה, תקשיבו, תקשיבו. יושבים אנשים בבית, אנשים אומרים, קמתי בשעה אחת בצהריים, אמרו לי שב-12 הייתי במקום אחר. בוא נעת. עכשיו, אתה רוצה לצאת? אסור לך לצאת, כי ברגע שתצא זה 5,000 כנס, אתה מחויב להיות בבית. נכון. אתה מתקשר למשרד הבריאות, המענה הטלפוני קורס. נו, יש אנשים בעיה. פה מספיק בעיות נפשיות, כלכליות, אגב, חברתיות. אגב, ומי שכן מקבל את העדכון, מקבל אותו, הנכון מקבל אותו שבוע וחצי אחרי, כשכבר תכף נגמר הבידוד, וייתכן שהוא הדביק את כל הסביבה הקרובה שלו. כן. בוא נשים, יש לנו בעיה, אזרחי ישראל לא ממושמעים נקודה. עשינו, גל ראשון היינו ממושמעים, גל שני, אנחנו מרשים לעצמנו. אבל אתה לא יכול לשחרר את הממשלה מהאחריות שלה. לא, לא משחרר, הנה באה הממשלה ואומרת, באה הממשלה ואומרת, אין ברירה, אנחנו צריכים להפעיל את השבק כדי להלחיץ אנשים, למנוע מהם לצאת מהבית ולחטוף כנסות. הם היו צריכים לא לחכות לדקה ה-90 עם איכוני השבק. לעשות את זה מהרגע הראשון, נכון. ומי שמנע את הדבר הזה וצריך להגיד, אני פה נכנסת בממשלה בשידור מספיק, אני יכולה גם להגיד מילה על כחול לבן כנראה. כחול לבן, לא צריכה כחול לבן, יש עתיד, האופוזיציה, מנעו את עניין איכוני השבק במשך שבוע שלם, וגם כחול לבן. את תשכחי שהם עוד היו אז עם האג'נדה של שפעת משוכללת וכל זה. כל פעם הם תקעו, פתאום קלטו שזה מגפה. וגם אנשי תקשורת
כמו רינה מצליח ואחרים שלחו, אנחנו לא יודעים אם היה, אנחנו לא יודעים אם היה, וכל וגם הזכויות, הליברליזציה, איזה ליברליזציה? יש מצלת חיים, בשביל לדעת איפה, מה המקום של הפלאפון, וואו. במשך שבוע תקעו גם מתוך הממשלה וגם מחוץ לממשלה את תיקוני השבק. שוב, זה הממשלת צעצוע הזאת, הפריטטית הזאת, שמקשה על התפקוד. ראינו את ראש הממשלה נתניהו מדבר על חוק קורונה. למה חוק קורונה? כי הוא לא מצליח להעביר כלום. אגב, ברור שאם היה פה ממשלה צרה, או מימין או משמאל, לא משנה, זה כבר היה עבור מזמן, זה היה רץ, ברור. עכשיו, אם תיקוני השב"כ היו עוברים לפני שבוע, לא היינו היום במקום הקטסטרופלי הזה. וחבר'ה, אנחנו בקטסטרופה, אבל צריך להגיד. אגב, את אומרת שבוע, אני לוקחת את זה הרבה אחורה. נכון, נכון. עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. והטענה על זה, זאת אומרת, בעוד שאנשים מסתובבים כאן, כולנו עם פייסבוק, עם גוגל, על כל מכשיר סלולרי. כן, הם מאתרים אותך בכל... אנשים לא יודעים, את יודעת שבסוף כל חודש גוגל מציע לך אפשרות שתראה לך סרטוט מדויק של כל המקומות שהסתובבת בהם, כל נקודה שהיית בה. זה קיים, המידע הזה קיים. אגב, יכול להיות שבמקום שב"כ צריך לעזר בגוגל. ואת יודעת מה, מי שבאמת... מי שכל כך מפחיד אותו שמישהו ידע איפה היה, אולי באמת כדאי לעקוב אחריו, אבל לא פנורמלי, מה? כן, כן, כן. ובסוף עם כל ההתנגדות וכולי, העבירו את זה, ושוב, זה מאוחר מדי, וכל התקלות האלה קורים כי זה מאוחר מדי. אתם רוצים לראות את סגלוביץ' היום מדבר? בוא נצפה. בוא נראה את סגלוביץ'. סגלוביץ', חבר הכנסת סגלוביץ', כן. מה שמפחיד אותי יותר, יותר מהקורונה, חוסר התפקוד של הממשלה, חוסר תפקוד טוטלי. כשאני דיברתי על חוק השבק ועל הנזקים שהוא יגרום, כי זה לא הגיוני מקצועית לעשות מה שהם עושים, ואני מבין דבר אחד או שניים, אמרו לי, אתה לא מבין. מאות ואלפי אנשים שמתקשרים וגם אין להם מענה במשרד הבריאות. אני אומר, זה משהו מטורף לחלוטין. אנחנו מדינה בהפרעה, מדינה מצוינת עם מנהיגות מופרעת, לא אחראית, בלתי מקצועית, פשוט שעוריה, את ועדת החקירה צריך להקים מחר בבוקר, לא על מנת להשיג מסקנות, אלא לקחת את השרביט מהאנשים המסוכנים האלה שלא יודעים לנהל את המשבר הזה. פשוט לא יודעים, עושים הפוך לכל המסקנות שמקבלים. זה שהממשלה יש לה כמה פאולים עכשיו שחייבים לטפל, גם כלכלי, גם בריאותית, גם חברתית, זה כן. הוא האחרון שיכול להתפלל על זה. מצד שני, לא הייתי שמה את הראש שלי בידיים של האנשים האלה, שעכשיו מדברים על מופרט ואלימות וזה וזה וזה. עכשיו, זה יפה. כי הם לוקחים כמה מוקדים, אמר את זה אודי טנא בקטנה פה בשעה הקודמת. הם לוקחים גם את הצוללות, וגם את הסיפור של הקורונה, וגם את הסיפור של האלימות ברחובות, וגם את הקטע של נתניהו עם המס. והם כאילו פה, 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 מכל הכיוונים, כדי להפעיל את הלחץ, וגם היועץ המשפטי, כמו שהיה. הם רוצים להפעיל את הממשלה, יש להם מטרה אחת. אגב, זה בסדר, זה תפקידם. כאופוזיציה, זה התפקיד היחיד שיש להם. לא, אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה. כולם רוצים ללכת לבחירות, כולם מבינים שאי אפשר ללכת לבחירות. אין בן אדם במדינה, לא משמאל, לא מימין, שלא... לא בטוח, אורלי. כן, את חושבת? אולי חכי, אולי... לא יודעת. תכף תדעי מה מחכה לנו. שמעת, פה ושם. לא, בסדר. יכול להיות שנלך לבחירות מבחינה ריאלית כרגע, לעשות קמפיינים, לצאת להצביע בבתי ספר. בעיצומו של הגל השני זה לא יעבוד. בעיצומו של הגל השני. יעבדו שומדי המשבר האזרחי, ילכו בית בית עם קלפי וזה, זה לא תופס. אגב, אולי זה הזמן באמת לעשות בחירות איזה משהו... לעבור לאינטרנט. אלקטרוני, אינטרנט, לא יודעת מה... ואז תספרו לנו שרוסיה התערבה מרחוק, או רק זה חסר. כן, איראן. ופתאום ליברמן יצמח ל-15 מנדטים או משהו, ואף אחד לא יבין איך זה קרה. כן. אבל... כל המתכנתים מרוסיה. אני מסכים עקרונית עם משפט אחד שהוא אמר, שמאז שהוקמה הממשלה, אגב, כממשלת מעבר היא תפקדה מצוין, מאז שהוקמה הממשלה, זה נראה שכחול לבן מנסה כל הזמן להראות נוכחות ולתקוע איזה מקל פה ומקל שם, כדי להצדיק את קיומה. ואיכשהו בסקרים זה משפיע הפוך, ועסק המצב שלה מידרדר. האמת שזה... אולי הגיע הזמן שמשנו פאזה, ישתפו פעולה. באיזשהו מקום, אולי זה לטובה, אבל באמת לא שומעים כמעט את כחול לבן. אתה שומע את כחול לבן? רק בחלק הזה של מקלות בגלגלים, כן. רק תוקפים. לא שמעתי, אני לא זוכרת דבר אחד ש... אני אגיד לך איפה הם מגינים, כן? ניסן קורן מאוד נחלץ תמיד להגן על מערכת המשפט. סליחה, חבר'ה, אני שאלתי את רם בן ברק על פתרונות, ולמה אתה מצטרף לקבינט הקורונה, אז הוא לא היה לו ממש זה. אין פתרונות לאופוזיציה, הם לא באים ואומרים, האופוזיציה לא נמצאת במשחק הפתרונות. האופוזיציה לא נמצאת בכלל במשחק הפתרונות. וגם כשאמרתי לו, אז למה אתם לא מגישים הצעת חוק, אז לחתוך במגזר הציבורי, אז הוא אומר לי, יש שר אוצר. אני חושב שדיברנו על זה שלא שבאת. איזה מין אופוזיציה מפנה אותי לשר אוצר? בנט הוא היחיד, נדמה לי שבנט הוא היחיד באופוזיציה שלוקח את התפקיד שלו ברצינות גם בחלק של לנסות להציג אלטרנטיבה. בוא נדבר על בנט, ראינו אותו נאום קודם, בוא נדבר על זה. הוא מנסה באמת להציג אלטרנטיבה. עכשיו יאמר לזכותו של בנט, אני חושב שדיברנו על זה גם כאן בהקשר הזה, שהוא מנהל מצוין, הוא פרויקטור מדהים. כן. ופוליטיקאי היום ונורא. והתנהלות תקשורתית כן, לא... כן, וגם תקשורתית לא נע בין כן. זה. עכשיו, אם, אני חושב שביבי כצעד חכם, כן היה צריך לתת לו לילת הפרויקט של הקורונה, כי מה יש לו להפסיד? אם זה יצליח, סבבה, שיחקנו אותה, זה צריך לזה, בצעת את הבן אדם הנכון למרות שהיה באופוזיציה ונתת לו לנהל את הפרויקט של הקורונה. אם הוא ייקשל, אז אוקיי, אז אחרי כל הנאומים שלך ושר הביטחון והכל וזה נכשלת, נכשלת. אין לביבי מה להפסיד מהסיטואציה הזאת, לדעתי זה הרעיון הכי גדול שלך. אני מאוד מאוד מסכימה איתך, אני גם כתבתי על זה היום, כי זה באמת משהו שיושב לי, אחד הדברים שמדברים על הטיפול בקורונה בתקופה של ממשלת המעבר, ונתניהו, אם הוא טיפל טוב או לא טוב, נתניהו בממשלת המעבר לא היה צריך לטפל,
הכל נוהל, בנט לקח את הדברים בידיים ואמר, אני רוצה לקחת אחריות מלאה על זה. עכשיו אף אחד לא רוצה לקחת אחריות. לא רק בנט, סליחה חברים. נכון, אתה צודק, אמר סימן, צודקת, גם משרד הבריאות. צחקו ליצמן. בר סימן טוב ליצמן. נכון, על המבטא שלו ועל הכובע שלו ועל איך שהוא נראה. וצריך לומר את האמת, נתניהו תכלל את הכל. הוא בא וסגר טיסות לפני כולם, שאני זוכרת את הכותרות בוויינט נגדו. נכון, הם ניהלו את הכל מצוין, ובאמת נתניהו יכל להגיע ולדבר, לנאום בסוף הערב, ולעדכן במצב הטוב של מדינת ישראל. אני אמרתי, ואני עומדת מאחורי זה, אני לא רוצה שראש הממשלה שלי יצטרך לנהל את הקורונה, אני רוצה שרים מצוינים וש ראש הממשלה שלי בינתיים ידאג לאיראן וידאג להחלת ריבונות ולהתנהלות מול ארצות הברית. אני ראיתי הפגזה באיראן שאני לא יודעת מי עשה אותה. שמעתי אולי, כאילו זה הגיע אולי משהו. זה באמת, המון חשודים אפשריים. אני לא יודעת, חבר'ה, אנחנו פה בשידור מכובד, אנחנו לא יודעים. תני לי גם פנטזיה, אנחנו דואגים למטפלים בענייני טראמפ באיראן ובתמורה אנחנו מכילים ריבונות בלי שום תנאים מוקדמים. אני לא יודעת. עכשיו שמעתי את אהוד ברק בראיין ב-103 אומר שנערך של איזה... למה עוד נותנים לו לדבר לאהוד ברק? איזה מחסן נטוש? זה יפה. ואז שמעתי את איראן אומרת, נגרם לנו נזק אדיר. אז אני לא יודעת, איראן ואהוד ברק לא מתואמים, חבר'ה, זו הבעיה. ברק התייחס גם להאשמות שעלו נגדו בארצות הברית, כי זה יכול להיות לא נעים אם ארצות הברית תבקש את ההסגרה שלו בקרוב. הוא התייחס בקטנה, אתה יודע מה הבעיה? הבעיה שאהוד ברק היה בקשר שנים אחרי שכולם ניקו קשר עם אפסטיין. אנחנו מדברים על אפסטיין, כן, אנחנו נחבר את הציבור. מה זה בעייתי? הוא הורשע, היה לו כלא בצורת בית מלון. אבל תשמעי, מישהו היה מזרים לך. עד 2016, ברק ואפסטיין היו בקשר הדוק. אם מישהו מזרים לך מיליונים של שקלים, מזרים לך מיליונים של שקלים לכיס. ראיתי שבוע שעבר הפגנה יפה של צעירי הליכוד, שהמוטו שלה היה, אותנו לא מממנים פדופילים. בתוכנית הזאת, בגלל שזה לא קשור כל כך לענייני כנסת, לא עשיתי אייטם על אפסטיין, אבל יש הרבה מה להגיד בנושא. בואו נראה מליאה, קצת נאומים במליאה. אני מתכוון... טוב, היה עכשיו, כן, קלנר, היינו חבר כנסת חדש, חזר לכנסת. הליכוד מצרף 4, אגב, אם את רוצה עדכוני כנסת, אז למעשה הליכוד מרוויח 4 מקומות, למרות שבנורווגי הוא מקבל רק 2, כי 2 הרי עוזבים, גם לשגרירות וזה, אז בעצם הוא מצליח לרענן 4 מקומות, זה מביא את ביבי לאזור של המקום ה-40 שנכנס. אסנת מארק? סנת מרק וחבר הכנסת אריאל קלנר. שנכנס את הוועדה למינוי שופטים. כן. וקלנר, ובהמשך יש את עמית הלוי גם, ועוד, לא זוכר כרגע מי המקום. ייכנס עמית הלוי? כן, כן. ייכנס עמית הלוי. שניים בנורווגי ושניים בחילופים הטבעיים. צריך לומר משהו שבליכוד השרים פחות נלווים לממש את החוק הנורווגי. זו המפלגה היחידה, אגב. שהם רוצים לשמר את האצבע בכנסת, מאוד חשוב להם. אני יכול להבין את זה. יש לי איזה חשש משרי הליכוד לאחרונה. תראי, אני... חשש קל. מישהו ספציפי שלא עושה לך את זה? גם השר ישראל קאץ, שאני לא יודעת מה קורה לו שם, שמתנהל על ידי זה. גם שר הבריאות, אני אתן לו עוד כמה ימים של חסד, אבל אני מרגישה שם שהדברים לא מתפקדים. וגם השר הנגבי, עם האמירה המזעזעת שלו, חבר'ה, הליכוד לא יכול להיות בפוזיציה מנותקת. אני אעשה לך סדר, שנייה, אני אעשה לך סדר. לא יכול להיות. הכנס 3 שרים משלושה היבטים שונים. יש פה באמת אנשים... זה לא, תראו, אני רוצה לשים שנייה משהו בטייטל. גרינצייג, דקה, אני רוצה להגיד משפט. זה לא מחאת 2011. אנחנו לא טיפשים. זה לא מחאת 2011. המחאה פה היא אותנטית, היא אמיתית. יש פה אנשים שאגב, חברים שלי, משפחה שלי, שפשוט עסקים קטנים ובינוניים ומובטלים, שקורסים, הם קורסים, וזה לא זה. עכשיו, מי שמצריך את הטיפול ראשון, זה משבר הקורונה, ואותם בעלי עסקים, שאני מזכירה, חלקם 4 חודשים בלי משכורת. הנגבי לא היה חכם גדול באמירה שלו, אבל אגב, הוא יצאו ממנו קצת, הוציאו אותו מפרופורציה בצורה מאוד משמעותית. אני לא חושב כי בסוף, שנייה, בסוף אנשים... חבטו בו מאוד. אבל רגע, אבל משהו אחר. בצדק חבטו בו מאוד. את מדברת על שר הליכוד, אז בקצרה בשתי מילים. יש... אדלשטיין נפל לסיטואציה שגדולה עליו, הוא היה יושב-ראש כנסת רגיל להתעסק מקסימום. זו בעיה גדולה. הוא ייקח לו זמן קצת ללמוד את זה, יש לו את הפוטנציאל. האיש הזה יושב בהרבה שנים במערכת הפוליטית, בהרבה תפקידים. בסדר, אבל הוא נועם בטקס יום העצמאות, הוא לא מנהל מערכת של... קץ מתגלה ככישלון מוחלט בכל מה שקשור לאוצר, חד וחלק. נורא והיום. משפט לסיום, משפט. אני מסכימה עם הדברים, אני מרגישה את הלחץ. תודה אורלי רפופורט, תודה שהגעת לנו זמן כנסת, תבוא יותר. אבי גרינצייג, תודה רבה. תודה לכם שצפיתם, יישארו איתנו כאן בערוץ 20, עכשיו כל העם, אחר מכן שמעון ריקלין יהיה כאן בשידור. ולאחר מכן מהדורת החדשות. ערב טוב, המשך ערב נעים.